כן. בהמשך לנושא הקודם, נלך למקום של החיצוניות של הדברים. אוקיי. מה המשמעות, דיברנו על הפעולות הפנימיות, איך אנחנו מתנהגים בפנימיות, חוקרים אותו מקצה לקצה, ומנסים לחבר את הלב לשכל ברמת המטאפורה. ומבחינת הפעולות החיצוניות, כל הנושא של העשייה עצמה, של המעשה החיצוני, איך המעשה החיצוני צריך להתחבר לכל הפעולות? צריך או יכול? או יכול, או כדאי, או רוצים, או יש משמעות. אתם הבנתם את השאלה שלו? מה? כן. מה את הבנת? מה הוא שואל? אני חושבת שאיך העבודה הפנימית, כאילו, שבן אדם עושה, איך היא משפיעה על הפעולות שלו? בכל שלא שאלת את זה? מבחוץ. לא? לא. איך אני הבנתי את זה? זו השאלה שלך אולי. איזה קטע. טוב, תחזור עוד פעם על השאלה. השאלה הייתה הפוכה. איך המעשה החיצוני יכול לשמש כהשפעה לתהליך הפנימי? הוא שאל שאלה, אנחנו הסברנו קודם הסברים, תחקור, תבדוק זה וזה וזה, הוא אומר, טוב, אבל בפועל, מה לגבי הפעולות המעשיות? נכון? זאת השאלה? איך נשתמש בפעולות המעשיות? אני לא רוצה להיכנס לדיון אחר, אם יש בחירה או אין בחירה בפעולה החיצונית. בהנחה שיש. בהנחה שיש בחירה בפעולה החיצונית, איזה בחירות כדאי לעשות כדי שיהיה משמעות לפעולה הפנימית. עכשיו, מה האמת? השאלה היא, אתם הבנתם את השאלה, הוא אומר, מה הפעולות, מה הכי טוב לעשות? בפועל, לשים ציצית או לא לשים? לתת צדקה או לא לתת צדקה? זו השאלה, נכון? זו השאלה בגדול. בגדול, בגדול. עכשיו, השאלה היא, בוא נראה אם אנחנו מסכימים לאיפה צריך להגיע, ומזה נגזור מה צריך לעשות עם הפעולות. לאיפה אתה חושב צריך להגיע? אתם הבנתם מה אמרתי? כאילו, בוא נראה לאיפה צריך להגיע. לפי זה, אם נראה לאיפה אנחנו מזכירים לאיפה צריך להגיע, לפי זה נחליט האם צריך לעשות פעולות, ואם כן איזה, או לא צריך, או אולי אם תעשה זה בכלל גרוע. או שזה לא משנה. אבל לפני כן צריך לראות לאיפה רוצים להגיע. אז לאיפה רוצים להגיע? לאמת. אה? לאמת, אוקיי. ואתה חושב שפעולות יכולות לקרב אותך לאמת? ברמה הלוגית, האם פעולה יכולה לקרב אותך לאמת? ברמה הלוגית, כן. אוקיי, עכשיו בוא נשאל עוד פעם, שבן אומר אני רוצה להגיע לאמת, מה הכוונה להגיע לאמת? מה זה להגיע פיזית, ללכת למקום שקוראים לו אמת? מה זה להגיע? מי מגיע לאמת? השכל, הלב נניח, נכון? מי מגיע לאמת? זאת אומרת, אני רוצה להגיע לאמת, מה זה אומר להגיע לאמת? מה זה אומר? שאתה מבין משהו, שאתה מרגיש משהו, שאתה נוגע במשהו? חיבור בין... איפה החיבור הזה מתרחש? תודה, זה חיבור של... בסדר, אחלה, אוקיי. אז התודעה הגיעה לאמת, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב שפעולה טכנית שאני מרים את היד, זה יכול לגרום לתודעה שלי להשתנות? זו שאלה. אה? זו שאלה. זאת השאלה. כן. אז אני שואל אותך, מה אתה חושב? אתם הבנתם, תסתכלו, אפשר לתת הרבה דיונים, האם צריך לעשות פעולות או לא צריך לעשות פעולות, אבל כדי לקצר את זה, או כדי ללכת נכון, מתחילים במה תכלית הפעולות. אתה שומע אותנו? אתה הבנת על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על נושא של, במטאפורה של שמירת מצוות. האם כן חשוב, לא חשוב, משנה, לא משנה. ואמרנו שכדי להבין האם זה חשוב או לא, צריך לראות מה המטרה של שמירת המצוות, אז לפי זה נראה, האם בכלל זה יכול להשפיע. אז אתה דיברת שהמטרה בסוף זה להתחבר לאמת, ולהתחבר לאמת זה תהליך שקורה בתודעה. ואז השאלה הייתה, בהנחה שהמטרה בסוף זה להתחבר לאמת בתודעה, האם פעולות מעשיות יכולות לשנות לך את התודעה? התפיסה שלי, אז כן. רגע, וגם אם כן, השאלה האם זה אופטימלי? כי אתה אומר, יכול להיות שכן, אבל למה ללכת עקום? למה שלא נלך ישר? אם בסוף השינוי תודעתי, נגיד, אז למה ללכת ככה? למה ללכת ישר? אני לא יודע, בוא נתבונן. מה אתה חושב? האם פעולות מעשיות יכולות לשנות שינוי תודעתי? אם ניקח ונבדוק את הדברים ברמות הקיצוניות, וניקח את זה, אם אני יכול ברמה התודעית, תודעה, להיות במקום, נגיד... בוא ניתן דוגמה, נגיד, ניתן דוגמה. כן, ניקח דוגמה... נגיד, רוצים להרגיל ילד... במסיבה של סמים. נו, אוקיי. כן?
מקום שיכול להביא אותנו לקצוות של חיצוניות, ומצד שני בקבוצה, אני לא אשתמש ברמה הדתית, אלא בקבוצות של אנשים שנפגשים כמו היום. זאת אומרת, אנחנו יכולים לבחור פעולה חיצונית להיות כאן, או להיות בפעולה חיצונית עכשיו, במקביל בחוף הים, במסיבה של סמים ואלכוהול. לא, אבל זה לא בדיוק פעולה חיצונית, כי אתה לא מדבר על... שנייה, לקחת סמים ואלכוהול זה לא בדיוק פעולה חיצונית. אתה לא שאלת אותי לקחת סמים ואלכוהול, אתה שאלת אותי לגבי לעשות פעולות, אז התכוונת למשהו אחר. הפעולות, פעולה יכולה... פעולה זה דבר חיצוני, בסך הכל. כל דבר זה דבר חיצוני. ההובלה של עצמי במקום כזה... גם עכשיו שאתה שואל אותי שאלה זה גם פעולה. כל דבר זה פעולה. השאלה מה אתה מגדיר פעולה, אתה מתכוון לפעולות כאלה, פעולות אינטלקטואליות? גם כאלה, וגם אחר כך ההשלכה של זה לרמות, אנחנו רוצים לבדוק את זה במקום הקיצוני ביותר, אז גם פה וגם פה. בסופו של דבר תהיה השלכה גם כן אם כדאי לשבת בצורה כזו או בצורה אחרת, אבל זה כבר ברמות הרבה יותר, כל אחד עם עצמו יקבל. אתה רוצה לתת דוגמה לאיזה פעולה, נגיד, אתה מתלבט אם יש לה משמעות או לא? רוצה לתת דוגמה? נתתי דוגמה טובה. למה, לקחת סמים נגיד? להיות במסיבה אלכוהול, או להיות במפגש חברתי שמדבר על תוכן. אוקיי, אז זה כמו נגיד, תשאל, אם אני רוצה להרוויח כסף, מה עדיף, שאני אלך לבלות או שאני אלך לעבוד? מה האמת? שיכול להיות שאם תבלה, יהיה לך אחר כך יותר חשק לעבוד. יכול להיות. אבל בגדול, אם תעבוד, כנראה שיהיה לך יותר כסף אשר אם תלך לבלות. כל יכול להיות, יכול להיות שאם, אתה יודע, כל דבר בתיאוריה יכול להביא אותך לכל מקום. לא מדברים על יכול להיות, אנחנו מנסים לחפש את הנקודות האלה, אם הם חברו אותנו, לא יחברו אותנו לנקודות. תראה, ברמה התיאורטית כל דבר יכול לחבר אותך לכל דבר, בסדר? תיאורטית כל דבר יכול לחבר לכל דבר. אם כל יום תסתכל על הקיר, אתה פתאום יכול להבין משהו בנושא אחר, הכל יכול להיות. יש אפילו היגיון שזה יכול להיות, כי הכל מחובר להכל, ובכל דבר יש את השכל של הכל. תתעמק בדבר אחד, תבין את הכל. אבל בגדול, אף על פי כן, במשחק שלנו יש דברים שמקרבים אותך יותר, יש דברים שמקרבים אותך פחות, באופן יחסי. אם אתה רוצה ללמוד אנגלית, יותר טוב שתדבר עם דוברי אנגלית מאשר שתדבר עם דוברי סינית. יכול להיות שאם תדבר מספיק עם דוברי סינית, פתאום לבד תתחיל לחשוב על המילים באנגלית. יכול להיות. תיאורטית זה יכול להיות, אבל יש פחות סיכוי שזה יקרה. עכשיו, אם המטרה בסוף היא שינוי תודעתי, אז ההיגיון אומר שככל שתפעיל יותר את המוח, יש סיכוי יותר גדול שיהיה שינוי תודעתי. או במילים אחרות, כל פעולה ככל שאתה פחות מפעיל בת המוח, יש פחות סיכוי שתקרם אותך לשינוי. לדוגמה, אם אתה נגיד עושה מצוות, ואתה מתמקד במה צריך לעשות בפועל, ואתה שוכח את המטרה של המצווה, אז אתה פחות מתקרב למטרה. בוא נגיד נדבר על נושא של מצוות, בסדר? למצוות. למה הומצאו המצוות מלכתחילה? לפחות לפי הסיפור, בהנחה שהוא נכון. למה הומצאו המצוות? המצוות? מה היה תפקידם? מה, התפקיד של המצוות? כן. לגלות את, את החיבור לפעולה. איך לגלות? באיזה דרך? איך המצווה מגלה? על ידי פעולה חיצונית. איך? איך הפעולה חיצונית משפיעה? אם אתה מחבר את התודעה שלך, את המוח שלך לתוך פעולה מסוימת. איך? מה זה אומר בפועל? עכשיו אני שם תפילין. איך זה אמור התפילין הזה לחבר אותו לאלוהים? איך? במקור, שהמציאו לזה. נפגשנו פה, אמרת לי שאנחנו צריכים ליישר את השפה של עינינו כדי שנוכל להבין. המצוות הן שפה מסוימת, הן סוג של שפה, שדרך השפה הזאת... אז תסביר לי עכשיו את השפה. איך זה שמישהו מניח תפילים זה מקרב אותו לאלוהים? השפה, אני אפרוס לך עכשיו את כל העולמות הרוחניים שהקבלה מדברת עליהם. כן. לא, רגע, תעצור. כשנתנו את התורה בפעם הראשונה, שאמרו לאנשים תתחילו להניח תפילין, לימדו אותם את כל הסודות של הקבלה, באמת זה היה עבדים שיצאו ממצרים, אמרו לו, תקשיב, תניח תפילין, ואיכשהו זה חבר אותך לאלוהים. מה הסבירו לעבד? איך התפילין? אני חושב באמת שהיו עבדים במצרים, כמו שאתה תופס אותם כעבדים, כמו שקראת את הסיפור של מעיין ולב. זה לא היה מעיין ולב, זה היה עבדים שנמצאים בתוכנו, שמשתעבדים. העבד הזה במצרים הוא עבד שנמצא בתוכנו, שמשתעבד לכל מיני רצונות שהם... נקרא להם... אז הסיפור לא קרה, אז הסיפור לא קרה בפועל? לא יודע אם הוא קרה, זה גם לא צריך לעניין אותי אם זה קרה או לא קרה. לא, השאלה, תראה, אם הוא קרה בפועל... אתה מתעסק בדברים ש... לא, לא, זה חשוב להבין את זה. אם הוא קרה בפועל, ובפועל היה עבדים, אז בפועל כשאמרו תשים תפילין התכוונו לבפועל. אבל אם אתה אומר העבדים לא באמת היו, אז יכול להיות שגם התפילין לא באמת התכוונו לתפילין. יכול להיות שהתכוונו תפילין, הכוונה משהו אחר.
אז בכלל אין משמעות, כאילו, אתה יודע, אני יכול את כל הסיפור לקחת אותו כמשל ונמשל, ולהגיד שאמרו תשים תפילין, התכוונו להגיד תחשוב על משהו מסוים, שזה לגיטימי. אבל השאלה שלנו מלכתחילה הייתה על מצוות מעשיות, על לעשות מצוות בפועל. השאלה אם כל פעולה שאתה מדבר עליה, יש בה איזה תוכן או אין בה תוכן, וזו השאלה המחקנית, אם אתה אותך. מכניס תוכן למעשה ואז המעשה חשוב, או שאתה משאיר את המעשה ונותן לו לקרות ואז הוא לא חשוב. אני שואל אותך שאלה פשוטה, בהתחלה, כשנתנו את המצוות בפעם הראשונה, בני ישראל במדבר, לפחות לפי הסיפור, נתנו להם מצוות. מה אמרו להם, איך המצוות, מה היה מטרת המצוות, מה הסבירו להם? איך המצוות נועדו לחבר אותם לאלוהים, בהתחלה, בנקודת ההתחלה? איך המצוות ניסו לחבר אותם לאלוהים? אז אני אגיד, אני אסביר. מאוד פשוט, אמרו לביניהם, תקשיב, אתה יצאת ממצרים, מה שאתה צריך לעשות, לקחת את הפרה שאותה אתה אוהב, שהיא כאילו מייצגת, נגיד היא מייצגת את הרכוש שלך, אתה צריך לקחת את הרכוש שלך, לוותר עליו, לקחת ממנה לקלף את האור, לכתוב עליה פסוקים מסוימים, לשים לך על היד, וכל בוקר לקרוא את הפסוקים האלה ולזכור אותם. עכשיו, זאת אומרת, ואתה צריך לזכור שאלוהים מוציא אותך ממצרים, ושהוא כל יכול, ושהוא יכול לעשות ניסים, ויכול לעשות נפלאות וכו' וכו', ואם אתה תזכור את זה, אז אתה תתחבר אליו. לא דבר לגבי שבת, נגיד שבת, תנוח בשבת, וכל פעם שהמוח שלך נגיד לך, תקשיב, אם לא תעבוד, לא יהיה לך כסף, תגיד לו, לא נכון, הכל מאלוהים, אלוהים נח, גם אני נח, הכל מאלוהים. עכשיו, זה היה המטרה המקורית של המצוות, כאן לגבי כל שאר המצוות. אתה היית עושה פעולה, ואז היית שואל, למה עושים אותה? כי הרי זה היום, נגיד שמישהו דתי נולד, הוא לא שואל למה עושים, כי אומרים לו עושים. אבל אם פתאום יום אחד מתחילים לעשות, אז אתה שואל למה עושים. זאת אומרת, במקור, אנשים היו שואלים למה עושים. לא היו שואלים. היו שואלים. היו שואלים. ובגלל שהם היו שואלים למה עושים, לכן זה מקרב אותם לבורא. אומר, רגע, למה אסור לי לעבוד בשבת? תקשיב, כי אתה צריך לזכור שאלוהים מוציא אותך ממצרים, ושהוא עשה ניסים, אתה צריך לזכור את זה, וצריך לדעת שהוא שולט בעולם. אל תחשוב שאתה, זה הוא שולט, אל תחשוב. פה השואל, נכון, אני אנוח בשבת. ואז נניח לצורך העניין שזה עבד להם. עכשיו, מה קרתה הבעיה? הבעיה קרתה שמתישהו שכחו למה עושים, ואז עשו בלי לשאול למה עושים. ואז כאילו עושים כי עושים, ועכשיו שואלים מה עושים, אני עושה ככה או עושה ככה, אבל זה לא משנה מה אתה עושה, זה משנה אם אתה זוכר למה אתה עושה בכלל, אם אתה לא זוכר למה אתה עושה, מה אכפת לי מה אתה עושה. כי אם אתה לא זוכר את המטרה המקורית, למה אתה עושה, אז מה זה משנה אם אתה עושה ככה או ככה, לצורך העניין. ומאז נוצר כל הברדק עד ימינו אלה. עכשיו רגע, מה אני בא להגיד, שבתיאוריה, שבעולם האידיאלי היה רצוי שתזכור את הדבר. ואז אמרו לך, תעשה סימן כל יום, תעשה משהו מסוים שיהיה סימן. נגיד שאתה לדוגמה, אתה אומר, אני רוצה נגיד לעשות ספורט, נניח. אז אומרים לך, טוב, עכשיו תעשה סימן שתזכור שאתה רוצה לעשות ספורט. אז מה יהיה הסימן? כל בוקר תעבור ליד החדר כושר, ואז ייתן לך מוטיבציה לעשות ספורט. אז יום ראשון אתה הולך, אתה אומר, לא, אני חייב לעבור דרך החדר כושר, אני חייב לראות את זה ולזכור שאני רוצה לעשות ספורט. ואז אחרי ככה שבוע, שבועיים, שלושה, שכאילו מתחילה להיות לך המוטיבציה, מתישהו אתה כבר שוכח כאילו למה אתה עובר בדרך הזאת, ואתה אומר, כן, זאת הדרך לעבודה בכלל. ואז אתה מתחיל ללכת משם, בכלל שכחת מה המטרה המקורית, ואז אתה מתחיל לרגע, צריך ללכת מפה, ושכחת למה בכלל. מה אני בעצם בא לומר? שפעולה יכולה להעיר לך את המחשבה, יכולה לגרום לך להתבונן על דברים, אבל השאלה אם אתה מתבונן עליהם, כאילו אם בסוף אתה מתבונן, תעשה את הפעולה, אם לא, אז בהנחה שהמטרה היא לשנות את התודעה, מה זה משנה אם עשית את הפעולה או לא? אתה הבנת את התשובה שלי? בהנחה שהמטרה היא לשנות את התודעה, אז אם אתה עושה פעולה שגורמת לך להתבוננות תוך כדי הפעולה, ואתה באמת מתבונן למה אני עושה, מה המשמעות, מה זה אומר לי, זה נכון, זה לא נכון, מי אמר, מי לא אמר, ואתה מתבונן בזה תוך כדי הפעולה, אז הפעולה עזרה לך. אבל אם אתה הופך את זה למנטרה, כאילו, טוב, עושים את זה כי עושים את זה, וככה צריך לעשות, ואסור לשאול, למה עושים בכלל? אז בכלל איבדת את הקשר, אז מה עשית? כאילו, סתם עשית. ולכן פרקטית, ולכן, לצורך העניין, אני נגיד, עד היום כמעט לא אמרתי אפילו פעם אחת על משהו שצריך לעשות או לא לעשות אותו ברמה המעשית. חוץ מלהפעיל את המוח, כי בסוף מה שמשנה זה אם תפעיל את המוח. אם תפעיל את המוח לא משנה מה עשית, ואם לא תפעיל את המוח גם לא משנה מה עשית.
עכשיו, אני לצורך העניין יכול להמציא תקסים. תקסים מסוימים שעושים תקסים מסוימים, והתקסים האלה אמורים לפתח לך את החשיבה. נניח, אפשר להמציא. אבל מה יקרה? בדרך כלל שעושים כזה דבר, אנשים זוכרים את הטקס ושכחו את המטרה, כי האנשים אין להם כוח לחשוב. אז נגיד, טוב, אני אעשה את זה וזה יקרה מעצמו. אבל הוא שכח שזה לא יקרה מעצמו, אתה צריך לחשוב, זה המטרה המקורית. אמרו לך, יום בשבוע אל תעבוד, בשביל שתחשוב יום שלם למה אני לא עובד, אני מפחד שלא יהיה לי כסף, אז יום שלם תחשוב על זה, לא, אני לא מפחד כי אלוהים בשמיים הוא מפרנס אותי. אז זה היה המטרה המקורית, אבל מישהו באמת עושה את זה? לא עושה את זה, אתה מבין? הוא מתעסק בדברים אחרים. מתעסק עם אחרים, מתעסק עם עצמנו, אנחנו לא יודעים מה אחרים עושים. לא, אתה עושה את זה. עכשיו, אז אם אתה עושה את זה, אז אתה גם לא צריך את הטקס. אתה יכול להגיד אני עושה את הטקס, אתה יכול להגיד שלא. אתן לך דוגמה, נגיד אשתך נניח, אתה מביא לה מתנה, אתה אומר שאתה אוהב אותה. נגיד, זה נחמד, אבל מה יקרה אם אתה תביא לה מתנה בשביל לצאת ידי חובה? תגיד לך, אל תיתן לי את המתנה, מה אני צריך את המתנה? המתנה נועדה לבטא משהו, אם אתה לא מבטא את המשהו, אל תיתן לי את המתנה. השאלה אם על ידי זה שאתה מביא מתנה, אתה יכול לבטא את עצמך, את רגש אהבה? נכון, השאלה... אם אתה מתמיד אתה יכול להגדיל את תחושת האהבה כדי להגיע לשיעורים גבוהים התשובה יותר. התשובה היא שכן, אבל הרבה מאוד פעמים... אז המעשה חשוב. בתנאי, הוא חשוב, בתנאי שמצורף אליו הפנימיות שלו. אבל מה שקורה הרבה פעמים זה ששכחו את המטרה המקורית. אתה נגיד מזמין את אשתך לאיזה מסעדה, לכבוד יום הולדת שלה סתם יותר מטאפורה, אז במסעדה אתה מתחילים לריב על משהו. היא אומרת לך, אבל הזמן נותן בכלל בשביל, כאילו בשבילי, לא, אז למה אתה רב איתי? תבין, אבל אתה בכלל שכחת שזה בשבילה, אתה בכלל אמרת, לא, אנחנו צריכים לצאת למסעדה כי יש לך מולדת. אבל, סליחה, כאילו, מה המטרה של זה הייתה? כי אתה אמור לראות לה שאתה אוהב אותה, אז אם אתה אוהב אותה, אז למה אתה רב איתה? אבל זה כאילו כבר הפך להיות כאילו לא, אבל זה מחויב שאני אצא למסעדה, כי יש לה מולדת, למה היא רב איתי שהיא לא רוצה לצאת? כאילו. אבל זה, מה המטרה המקורית בכלל? כנה לגבי הרבה דברים בחיים, שבן אדם עושה פעולה. אנחנו לא מדברים על המטרה, המטרה היא ברורה. שאלה איך אנחנו בוררים, וכדאי לשים לב איך אנחנו בוררים את המעשה, או שלא כדאי לברור את המעשה. תראה, חכם. לתת לדברים לקרות מאליהם. אלא איפה אנחנו נכנסים פה ברמת הרב שאנחנו מכניסים את עצמנו לתוך המעשה, שלהגיד, המעשה קורה בכל מקרה, ואנחנו ננסה לחשוב עליו. אני לוקח את האופציה השנייה, שמה שאמרת עכשיו, למה? כי עד כה, מי שהתמקד בלעשות, לא יגיע יותר מדי רחוק. לרוב אלה שנחשב שהגיעו רחוק התמקדו בלחשוב, אז עדיף שתתמקד בלחשוב. בהנחה שאנחנו מסכימים שהמטרה היא לשנות את המוח. אם יש מטרה אחרת, אז זה דיון אחר. בהנחה שהמטרה היא לשנות את המוח, תתמקד בלשנות את המוח. מה תעשה, תעשה, זה פחות משנה. המטרה, אבל בהנחה שלמעשה בלי הקיום הפיזיולוגי שלנו, שהוא המעשה, אנחנו לא יכולים לשנות את המוח. יש חיבור, כמו שתגיד שאני קיים, עצם הקיום שלי הוא יכולת שלי להפעיל את המחשבה ולהגיע רחוק למקומות מסוימים. בלי הקיום שלי אני לא יכול לחשוב. אבל הקיום שלך זה לא הגוף שלך, הקיום שלך זה הגוף שלך. בלי הגוף אני לא יכול להיות קיים. בלי גוף אתה לא קיים? בתפיסה הנוכחית. אתה חושב כרגע שבלי גוף אתה לא קיים? בתפיסה הנוכחית? לא יודע נוכחית, זה מה שאתה חושב שאם אין לך גוף אתה לא קיים? אם אין לי גוף? מה אתה חושב? הקיימות היא נצחית, הקיימות היא נצחית. גם אני מסכים איתך, אז זאת אומרת שאתה יכול בקיום שלך גם בלי גוף, נכון? בקיום שלי אני יכול, הקיום שלי קיים גם בלי גוף. זה מה שאני אומר. יש לו תפיסה קיומית עם גוף, יש לו תפיסה קיומית בלי גוף. נכון, הוא גם בלי גוף יכול להגיע למה שלהגיע. אלוהים קיים בלי גוף, נכון? כן. במטאפורה. אז לא חייב גוף בשביל להיות קיים. בורא בשם הוועדה. בורא, אוקיי. אז מה אתה בא להגיד? אני בא להגיד שבכל זאת אני נמצא בתחושה של תפיסה גופנית מסוימת. כל הרעיון הוא לי, אם אני אמצא בתחושה הגופנית הזו, אם בתחושה אני יש לי את הבחירה לבחור את המעשה כדי לעשות פעולה... אתה עכשיו שואל אם יש לך בחירה, זו השאלה. לא. אז מה השאלה? אנחנו... עם המעשה שלעצמו יש לו משמעות, הרי אנחנו יכולים להיכנס למעשה עצמו אם יש לו משמעות. יש משמעות לגוף ללא נשמה? לגוף ללא נשמה יש משמעות. נקודה מסוימת, כן. אני אתן לך דוגמה. לפי היהדות, נגיד, גוי שעושה מצווה מקבל השכר. כן. אתה בטוח בזה? כן. יש לנו פה מישהו שגיד לך הפוך. מה? אני לא יודע מה הוא יגיד לי, אני לא נכנס למחשבות שלו. לא, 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 אז בוא נגיד לך, גוי שעושה מצווה, מקבל עליה שכר אם הוא צווה לעשות את המצווה. אבל אם הוא עשה מצווה, אף אחד לא ציווה אותו, אתה יודע, כאילו, אתה תלך לאיזה מקום עבודה ותעבוד, ואף אחד לא קיבל אותך לעבודה, אתה תקבל משכורת. למה, כאילו?
כאילו מה שאני מנסה להגיד, שהפעולה כשעצמה, נגיד אישה שתניח תפילין, תקבל איזה שכר? כן. על פי הפשט. על פי הפשט לא, אסור בכלל להניח תפילין. אתה רוצה לחשוב פשט או שאתה רוצה לחשוב בכל הרמות? באמת, אבל למה שהיא תקבל שכר? היא עשתה פעולה פנימית, היא הניחה תפילין. לא, אם היא עשתה רק... לא. ועשתה את זה מתוך כוונה... לא, שנייה, רגע, אז אני אסביר את זה עוד פעם, לא, לא. בהנחה שהיא עשתה רק את הפעולה נטו, בלי לחשוב, בלי כלום, כי רובוט עשה פעולה, זה עזר לו משהו? לא. יפה. זה בדיוק מה שאני אומר, שהפעולה כשעצמה כמנותקת מהמחשבה, אין לה משמעות. אני מדבר בהיבט הזה שמישהו עשה פעולה בלי שום התבוננות. מישהו הלך ברחוב, נפל לו 2 שקל מהכיס, ומישהו לקח את הכסף הזה צדקה. הוא קיבל שכר, הוא לא חשב על זה, הוא לא רצה את זה, הוא אפילו הצטער שנפל לו הכסף, הוא יקבל שכר על זה שהוא נתן צדקה? לא. לא, אבל הוא לא רצה, הוא לא רצה, אם זה תלוי בו, אולי הוא נותן. הוא אומר, חבל שנפל לי הכסף מהכיס. באיזה רמות מסתכלים, יש רמות שהוא מקבל שכר. מישהו בא למישהו, נתן לו אגרוף הפנים, קבל שכר? אתה נתת למישהו אגרוף הפנים, אז תקבל שכר על זה? תגיד, מהיבט מסוים, על כל דבר אתה מקבל שכר. בסדר, אבל בגדול, כל דבר, אם אתה הורג מישהו, אתה מקבל שכר. ועשו את זה לא טובה מהיבט מסוים. אני צריך לבחור לעשות את הפעולה של הבוקס, או לא לעשות את הפעולה של הבוקס. אני צריך לחפש את הפעולה של הבוקס, או לחפש את הפעולה של הצדקה. זו השאלה, ברמה הפרקטיות, איפה תכניס את עצמך למקום. אולי לא לחפש לא את זה ולא את זה. אולי לא את זה ולא את זה. אולי במקום לחפש את זה ואת זה, תחפש משהו אחר. אולי במקום לחשוב איך לסדר את התא בכלא, במקום שתחשוב איך לצאת ממנו. יש לך נמצא בתא בכלא, ברוך השם, איך אני אסדר את זה? אני אסדר את זה. גם אני אסדר את זה. אולי תחשוב איך לצאת במקום לחשוב איך לסדר את התא. במטאפורה, אולי עדיף לנסות להבין מה קורה פה יותר מאשר לנסות לראות איך צריך לסדר את זה. השאלה, לא, השאלה היא מה רוצים בסוף. השאלה מה רוצים בסוף. מה זה בסוף? נגיד, אתן לך דוגמה. הגדרנו את הסוף כאמת. נכון. אם הגדרנו את הסוף כאמת. אז אם הגדרנו את הסוף כאמת. אנחנו נמצאים פה בתפיסה מסוימת, כתפיסה מוחשית מסוימת, ואנחנו עושים פעולות. בלי שנרצה, נרצה או לא נרצה, אנחנו מבצעים פעולה. אם אנחנו יכולים לבחור פעולה, ולהגיד אני עושה את הפעולה הזו והיא תקרב אותי ותחבר אותי לאמת, או שאני נותן לפעולות לקרות, כמו שאמרת, כדאי שזה מה שיקרה, נותן לפעולות לקרות, ומנסה להתעסק אך ורק בתודעה שלי, ברמת המחשבה השכלית שלי, בלי להתעסק בכלל במעשה שקורה, לתת למעשה לקרות. ההיגיון אומר שהתשובה השנייה נכונה. אבל אם אתה כבר עושה פעולות, אתה צריך לעשות פעולות אחרות. לדוגמה, אם המטרה שלך להתקרב לאמת, אז לדוגמה, תעשה פעולה ממוקדת של לדבר רק אמת, של לחשוב רק אמת, של לבדוק האם מה שאתה אומר זה אמת או לא. זה גם פעולה, וזה פעולה שלפחות קשורה למטרה יותר. נגיד שמישהו אומר, אני רוצה להגיע לאמת. אז איזה פעולות יכולות לקרב אותך לאמת? לדוגמה, לקחת דברים ולבדוק האם הם אמת או לא. זה גם פעולה, אבל זה פעולה שקשורה יותר למטרה. אני אומר, תעשה פעולות, אבל פעולות שהן כאילו יותר קרובות למטרה. אם המטרה שלך בסוף היא לדעת את האמת, לראות את האמת, אז תתמקד באיך אני חושב רק דברים שהם אמת. האם מה שאני חושב זה אמת? האם זאת האמת? האם זאת כל האמת? האם זאת רק האמת? מי אמר שזאת האמת? הדברים האלה, יש יותר סיכוי שקרבו אותך לאמת מאשר אם לא תחשוב על זה בכלל. כי עוד פעם, כי מטרת הפעולות מלכתחילה, כשנתנו אותם, אם נתנו אותם מתוך מטרה טובה, הייתה כדי שתעשה את הפעולות האלה. זה, בדיון הקודם כבר דיברנו על זה שהמטרה היא בשכליות, ואנחנו מתעסקים בשכליות. השאלה שלי הייתה על הפעולות החיצוניות, בפעולות החיצוניות. לפי המשמעות שלך. התשובה היא שאם החיצוני בלי זה, אין איזה משמעות. שבחיצוניות, עדיף לא להתעסק בשלב הזה, או בכלל למי שלא רוצה להתעסק, שלא להתעסק עם זה, והתעסק רק בסחלטניות, בסחלטניות כדי להעביר את זה לרגשיות. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך... דוגמה הבנתי. לא, אני רוצה את אותו דוגמה. נגיד שיש לך עובדים. העובד שלך אומר לך, תגיד לי, איך אתה מעדיף שאני אבוא לעבודה? עם סוודר או בלי סוודר? אבל למה זה משנה? רק כי אם אני אבוא עם סוודר, אז יכול להיות שיהיה לי יותר נעים לעבוד, ואז אני אעבוד יותר טוב. אז אתה אבוא עם סוודר, אומר לך, לא, אבל אם אני אבוא עם סוודר, אולי אני פחות נוח לזוז, ואני פחות נוח לעבוד. בוא תקשיב, לא משנה, תבוא עם סוודר בלי סוודר, יש עבודה, תבצע אותה, לא אכפת לי איך תעשה את זה. זה הכל. אתה בסוף צריך לחשוב את האמת. לא אכפת לי איך תעשה את זה. מבחינתי, תצום ביום ראשון, או תצום ביום שבת, או לא משנה לי. מה בסוף? מה מחויב? המחויב שתהיה X.
אם תעשה את הפעולה או לא, בחירה שלך, תעשה מה נוח לך. ככה לפחות זה עובד בעולם. אם יש לך מישהו ששולח אותו לבצע משימה, אכפת לך איך הוא יעשה את זה, בהנחה שזה לא דופק לך את המשימה, תעשה מה שהוא רוצה. מה איך לנסוע, תיסע איך שיגיע יותר מהר. מה אכפת לי איך תיסע? סע עקום, רק תיסע, תגיע לשם כמה שיותר מהר. עכשיו, מה שקורה בדרך כלל... דולר, תביא לי מיליון דולר, אני יכול לגנוב אותם ואני יכול להרוויח אותם. הדרך לפעמים משנה, כן, הדרך כן משנה. אתה יכול לגנוב אותם ולהרוויח אותם ולהרוויח את אותו מיליון דולר? כן, זה אותם מיליון, מיליון מבחינה פיזית, זה אותם מיליון דולר. לא נכון. פה יהיה לך מיליון דולר שאף אחד לא רודף אחריך, פה יש לך מיליון דולר שרודפים אחריך. עדיין אין לי מיליון דולר פיזית ביד. אם מה שמחויב לך, שיהיה לך מיליון דולר ולא אכפת לכם רודפים אחריך, אבל לא תשדוד. אלא מה, אתה רוצה מיליון דולר בלי שירדפו אחריך, נכון? אני אישית? לא, מי שרוצה, לכן אנשים לא שודדים. מה אתה רצית לשאול? מה שדיברתם מקודם לגבי המעשים, המצוות למשל, אז כאילו, ההסתכלות הייתה מסתכלות של האדם עצמו. נגיד אם אני רוצה לעשות מצווה או חושב שאני צריך לעשות מצווה, אז כאילו לזכור את המהות שלה. אבל יש גם עניין של הצד השלישי, נגיד בצדקה, אז כאילו אני נותן למישהו צדקה, אז זה גם תכלס, זה עוזר לו. אז אתה יודע מה זה לזכור את המהות שלה לפי אחד? אתה יודע מה זה לזכור את המהות של המצווה? נגיד שמישהו דתי שומר מצוות, מה זה אומר לזכור את המהות של המצווה? מה זה אומר בפועל? זה אומר שהוא בכלל צריך לפתוח חמישה חומשי תורה, ולראות איפה כתוב לשמור את המצווה, ולראות למה כתוב לשמור את המצווה, ולקיים את זה. אני מסכים. לא, אבל אני רק רוצה להוסיף משהו, שרוב האנשים הדתיים ששורים מצוות, מעולם לא קראו את התורה, נגיד, את הרג המצוות הם לא יודעים אפילו. כאילו, הוא יודע שצריך לעשות מצווה, כי זה כתוב, נגיד, בהלכה, אבל לא באמת קרא בתורה, תניח תפילין כי כך וככה, והיה לך לאות, ובאמת תזכור, הוא לא באמת חושב על זה, כאילו. אני מסכים, אני רק שואל, האם יכול להיות שיש גם אלמנט נוסף, שכאילו לא התחשבנו בו, עד עכשיו בשיחה. שהוא התועלות שהמצוות מביאות? שמביאה, כאילו, ושאתה לא רואה אותה. יכול להיות שיש מישהו ש... שאתה לא רואה אותה? כן. מה דוגמה? כמו שאמרת, בשבת נגיד, אז אתה זוכר שאלוהים ברא את העולם, והוא הוציא אותך מצרים, וכאילו... ושיש כוח גדול ממך, שהוא שולט בך, ואתה זוכר... יפה, אבל יכול להיות שיש גם עוד איזה משהו, אני לא יודע, אני שואל, אם יש איזה משהו שאני נגיד לא רואה אותו, אבל בעצם זה שאני שומע שבת, בעצם שאני עושה את הפעולה עצמה, אני שומע, פעולה עצמה, בלי לחשוב מה זה עושה, אני עושה משהו. כמו שאני נגיד, אני נותן צדקה, אני לא יודע למי זה הולך, מה זה עושה. האם יכול להיות? יכול להיות. הוא שואל, האם יכול להיות שיש, נגיד, במצוות עצם, יש איזה משהו מיסטי, שהוא עצמו תורם לך משהו. כמו בצדקה, כי בצדקה אני נותן למישהו, אני לא יודע מה זה עשה לו, אבל יכול להיות שזה... הצילו את החיים. לא, אבל בצדקה, יכול להיות שהוא גם קנה בזה סמים, אתה יודע, אבל בצדקה אתה לפחות יודע מה יכול להיות שקרה מזה. אבל אם אתה מניח תפילין, מה קרה מזה? אתה יודע שיש חיה שמתה, מה קרה לזה מעבר כאילו? אבל יכול להיות שיש משהו. שנייה. האם יכול להיות שיש בזה משהו? כן. האם יכול להיות שאם אתה תעשה ככה כל היום יש משהו מיסטי שיגרום לך פתאום להבין משהו? יכול להיות. אז למה אתה לא עושה את זה? אתה אומר, למה שאני עושה משהו שלא מבין אותו, נכון? תראה, האם יכול להיות שיש כוח מיסטי במצווה, שאם אתה תעשה אותה הוא פתאום יגרום לך להערה? יכול להיות. יכול להיות? יכול להיות. תשאל למה עד היום אף אחד זה לא קרה לו? כי זה לא קרה. יכול להיות שזה יקרה, יכול להיות שאם תעשה את זה מספיק טוב, זה יקרה. יכול להיות הרבה דברים, אבל... אני אומר שכל ההנחה של... אבל רגע, אבל השאלה הזאת מתחילה, אבל השאלה הזאת מתחילה במקום לא נכון, כי אם אתה תפתח את החומש, אתה תקרא איך ניתנו המצוות מלכתחילה. אני לא מדבר על המצוות, עזוב מצוות כרגע. אה, לא מדבר על מצוות? לא, באופן כללי. מעשים שאתה חייב לעשות אותם או לא, זאת השאלה. לא, אתה לא חייב שום דבר לעשות. אם אתה לא חייב, אז תעשה מה שאתה רואה, סתם תעשה פעולות כי אולי יש להם תועלת. אני אומר כן, הוא אומר משהו... אתה הבאת מה שאלת לך? כן. דברים שזה לא מצווה, אתה אומר... שנראה לי שאין בהם תועלת, אבל מה הוא אמר לי קודם? הוא אמר, לא רואה... אז למה שתבחר לעשות אותם אבל? למה שלא תדפוק את הראש בקיר כי אולי יקרה משהו? למה שלא סתם את... סתם תעשה פעולה כי אולי יקרה משהו? כאילו, למה? לפי מה אתה מחליט מה לעשות ומה לא? לפי התועלת שאתה חושב שזה ייתן. למה שלא תעמוד יום שלם עם היד ככה? סתם, תעשה ככה. אולי זה ייתן משהו. כאילו, למה שלא תעשה את זה? אם אין מצווה ואין כלום, אין בזה תועלת, למה שתעשה את זה? ראיתי? כן, אבל... תסביר, דבר, אין אבל, תסביר. לא, אני אומר, השאלה שלו גם... לא שלו, שלך, מה השאלה שלך? זה גם השאלה שלי, זה מה שאני אומר. תסביר, מה השאלה שלך? נגיד, לקחת דוגמה של צדקה. אם אני לא אתן צדקה, אז כביכול אני לא אעזור לאנשים אחרים. בסדר?
אתה חושב שלתת צדקה זה יכול לעזור? זה יכול לעזור. אז תיתן צדקה. אבל השאלה לא על צדקה, כי צדקה זה פעולה שאתה מבין מה היא נותנת. נכון. אוקיי, אז מה השאלה? אל תביא לדוגמה. אתה מבין, רק אם אתה מבין אותו מה אתה עושה? אתה עושה רק אם אתה מבין? אתה עושה גם בלי להבין? אתה שואל אותי, אם יש היגיון בלעשות בלי להבין? כן. אז איך תדע, אם אתה לא מבין, אז איך תדע מה לעשות ומה לא לעשות? יכול להיות שאם תעשה משהו מסוים, זה יגרום לך לזכות בלוטו, יכול להיות, אבל יכול להיות, אין, כל פעולה יכול להיות שהיא תביא לך תועלת, אז כאילו איך תדע מה לעשות, כי כל פעולה יכולה להביא לך תועלת. יכול להיות תיאורטית, שאם אתה תעמוד במקום מסוים, בזמן מסוים, זה יביא אותך לבית, יכול להיות? תיאורטית, יכול להיות שאם אתה תעמוד ברחוב זה וזה, בשעה זה וזה, מקום זה וזה, זה יביא אותך לבית? יכול להיות, אז למה שלא תעמוד שם? למה אתה נוסע ברכב? למה לך לעשות את כל הדרך ברכב עם הפקקים? תעמוד שם, אולי זה יביא אותך. יכול להיות, אתה יכול להוכיח שזה לא יכול להיות? יכול להיות, אבל בסוף אתה בוחר לפי מה שנראה לך, לפי הניסיון. אתה קיבלת תשובה? כן, יש לי שאלה בראש, אני עושה... מה התשובה? מה עניתי? אתה אומר שהכל ישרי, הבחנתי, אם אני בא לעשות מעשה, אז יכול להיות שזה יעשה מה שאני רוצה, יכול להיות שזה יעשה משהו אחר, הכל ישרי, כאילו מבחינת התוצאה. אז צריך לבחור משהו, אז כאילו איך אני אבחר? הכלים שיש לי, זה לפי ההבנה שלי. נכון, יכול להיות שהיא שגויה, אבל... אבל אם תגיד שאולי ההבנה שלך שגויה, אז אתה כבר לא יודע מה לעשות בכל מקרה, כאילו, אתה אומר, אם ההבנה שלי שגויה, אז בכל מקרה נגמר המשחק, כאילו, כי אז אין מה לעשות. מה את רצית להגיד? שאני חושבת שההסתכלות פה צריכה להיות שונה לרוב הדברים שעמנואל אמר ורוב הדברים שאתה אמרת על, על בכלל ההסתכלות שלנו על המצוות. זאת אומרת, אתה אומר לא, שאם הוא מבין בשכל, אם יש לו את ההבנה הוא יעשה, אבל זה לא ככה עובד. יש הרבה מאוד מצוות, לדוגמה פה כמו פרה אדומה, שגם המפרשים, גם החכמים וגם אלה שכאילו ומצוות פרה אדומה מופיעה בחומש ואתה תמצא אותה וזה כביכול ניתן ממקור ראשון ואין עליה פירושים, זאת אומרת, לא נמצא את הסיבה לעשות את זה בשכל כמו שאתה אומר. מי אמר שלא נמצא את הסיבה? שנייה, והמצווה הזאת עדיין קיימת. המצוות לפי דעתי לא נועדו לגמרי להבין אותן בשכל, ככה שאם המטרה היא להבין בשכל ואז לעשות, אז זה לפי דעתי מפספסים פה משהו עכשיו. את מכירה עוד מצוות חוץ מפרה אדומה שאין להם היגיון? יש. איזה? יש. איזה? מה זה מצוות פרה אדומה? מצווה כלשהי, איזה? זאת אומרת, אני לא מאוד בקיאה בכתובים, אבל... לא, אבל אמרת שיש עוד מצוות. יש. יש. ואיך את יודעת שיש? אם אתה רוצה, אני אפרט לך אותם אחר כך. אז הנה, תביא עכשיו. למה שאני אמין לך? למה שאני אמין לך? שנייה, רציתי להגיד עוד משהו. אז שתדעי שהמצווה היחידה שטוענים שאין לה פירוש, זה מצוות פרה אדומה. לא רק. תתפלא. וגם לה יש פירוש. היה מישהו שאמר שהוא לא מצא לה פירוש, וזה לא אומר שאין פירוש. היה מישהו שחשב בסך השאלה שיש פירוש, אם הפירוש הוא לא כמו... לא, הפוך, היה מישהו שאמר שאין פירוש, הוא אמר, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני, על מצווה אחת, אבל ממנו הוא אמר שזה רחוק, הוא לא אמר שאין פירוש. אני חושבת שההסתכלות להבין בשכל את כל המצוות ועד לעשות אותם, זה לא, לא בכיוון, בגלל שאתה צריך פה לחזור לשאלה היסודית. זאת אומרת, נכון שהמצוות... רגע, תעצרי, לא, תעצרי, נכון, המצוות נועדו מלכתחילה, אני מסכימה איתך בקטע הזה, כדי להגיד, טוב, יש אלוקים, הוא מי ששולט, הוא מי שמכוון אותך, הוא מי שעוטבר מעליך וכו'. אז בוא נגיד שכמו שאמרת מקודם, אם בן אדם לוקח את המצווה ולא מבין את העיקרון ולעשות אותה, בסדר? והוא עושה את המצווה כמצווה ולא מבין מה יש מאחוריה, אז זה לא טוב. אבל במקום להגיד, אוקיי, אז בוא לא נעשה אותה, בוא נעשה משהו אחר שיגיד לנו שאלוקים קיים, או בוא לא נבחר בכלל לעשות את הדבר. לא אכפת, אני תעשה מה שאתה רוצה, רק השאלה אם בסוף אתה זוכר. למה לא לבחור להגיד, אם איבדנו את המשמעות של מה שאנחנו עושים, בוא נחזור בעצם למקורות. ונראה למה אנחנו עושים משהו, פשוט לא לעשות את זה. אסביר לך, כי עד היום, אני אסביר. ואז אם תעשה את זה, יכול להיות שכן תגיד, הנה, כן יש פה אלוקים. כאילו, לפי דעתי, אני הבנתי את השאלה שלך. הרבה יותר עמוקה. הבנתי את השאלה. אני אגיד אם אתה מאמין או לא מאמין. מדהים. עכשיו תקשיבי, קודם כל הבנתי את השאלה שלך, אני גם אסביר אותה. עכשיו, לפני כן, קודם כל לגבי פרה אדומה, יש מצווה שנקראת פרה אדומה, שזה אומר אם מישהו מת, הוא תמה מת, משהו כזה, אתה לוקח פרה אדומה, שורף אותה, שופך עליו,
אז הוא נהיה טהור ואתה נהיה טמא. משהו כזה, בסדר? אוקוס מוקוס. עכשיו, לכאורה, אין היגיון במצוות פרה אדומה. אבל כשאתה עושה את זה, אתה זוכר שזה מאלוהים. אתה עדיין צריך אבל לזכור שאלוהים נתן את הכוח לפרה אדומה. זאת אומרת, אבל אם אתה סתם תזרוק אפר פרה אדומה ותשכח שאלוהים נתן לזה כוח... אני הסתם תמיד לך שהכל צריך להבין בשכל, למה? לא, אני לא מסכים איתך. אתה לא חייב להבין את ההיגיון של הפרה אדומה, אבל אתה כן מבין שאלוהים נתן לזה כוח. אבל אם אתה תשכח את אלוהים בסיפור, אז אין משמעות לפרה אדומה. נכון, אבל אם תשכח את אלוקים בסיפור, אז לך נחזור אחורה ותזכור שיש אלוקים בסיפור. רגע, תעצרי, סבבה, זו שאלה אחרת, חכי. קודם כל הפוך, פרה אדומה זו הוכחה שאני צודק. רגע, חכי, את שאלת אחר כך עוד שאלה. אני אסביר גם למה עכשיו. קודם כל, פרה אדומה, היא שאלה שאלה אחרת. היא אמרה, אוקיי, אם אתה עושה מצוות ואתה שוכח את המטרה שלהם, אז למה להגיד אל תעשה אותם? תגיד תעשה אותם ותזכור את המטרה שלהם. זאת השאלה, נכון? אבל לפני כן, בוא נלך אחורה לגבי פרה אדומה. פרה אדומה זה דווקא הוכחה שאני צודק, כי פרה אדומה זה המצווה היחידה בתרי"ג מצוות, ככה זה נחשב לפחות, שאם אתה תנסה להסביר את ההיגיון שלה, אתה לא תבין את ההיגיון שלה, כי זה לא הגיוני שהיא תהפוך מישהו לטהור ואותך תהפוך לטמא, זה לא הגיוני. אבל הסיבה היחידה שזה עובד, זה כי אתה אומר ככה אלוהים החליט. אלוהים החליט שאם יזרוק עליו פרה אדומה, הוא יהיה טהור, אני יהיה טמא. ככה אלוהים החליט. אבל אדרבה, מצוות פרה אדומה היא הוכחה שלמלא אתה מערב את אלוהים במצווה, אז מה עשית במצווה? אפילו זו מצווה לא הגיונית. כי זו המצווה היחידה שאם אתה תשכח את אלוהים, אז אתה אף פעם לא תעשה אותה, כי היא לא הגיונית. כאילו, שנייה, רגע, תמתיני. כל המצוות, אתה יכול להגיד, עוד הייתי עושה את זה בטעות, גם אם הייתי שוכח את אלוהים, כי יש בהם היגיון. אבל מצוות פרה אדומה זה המצווה היחידה שאם לא היית זוכר את אלוהים, לא היית עושה אותה. יפה, זאת אומרת שזה אדרבה, זה מוכיח שאם אתה עושה את המצווה בלי אלוהים, זה שמה עשית את המצווה. נכון. יפה, רגע, עכשיו, את שואלת שאלה נוספת. זה גם מוכיח שאת לא את כל המצוות צריך להבין בשכל, כי הנה, יש לך מצווה שאת כביכול, אתה לא מבין בשכל. לא, את לא אמרת אותי, שאתה צריך להבין בשכל את ההיגיון של המצווה, לא אמרתי. לא הבנתי, יש מצוות, כמו לדוגמה פרה אדומה, שהיא עובדת ואתה עושה אותה בלי להבין את השכל שלה. אבל אתה צריך לזכור, לפי התורה, אבל אתה צריך לזכור שזה מאלוהים, את זה אתה חייב לזכור בכל מקרה. נכון. יפה, אבל אם אתה לא זוכר את זה, אז מה עשית? אז אני לא אמרתי שאתה צריך להבין את ההיגיון של המצוות כדי לעשות. אמרתי שאתה צריך לזכור למה אתה עושה. לזכור שזה מאלוהים, את זה אמרתי שאתה צריך. נכון, אבל אמרת שאתה צריך שהדבר שמניח אותך הוא השכל. אמרתי שאם אתה תעשה מצווה, ואתה סתם תעשה את זה כטקס חברתי, כי ככה כולם עושים, אז אתה יכול באותו מידה ללכת לאיזה מסיבה, וכאילו לעשות משהו כולם עושים. כאילו זה עזר לך באותו מידה, המצווה עזרה לך באותו מידה. לפחות לפי מה שאנחנו מדברים עכשיו, כי יש כאלה שיגידו אחרת. אבל בגדול, המצווה הדתית נותנת לך את המשמעות שלה, אם אתה זוכר שאתה עושה אותה כציווי של אלוהים, שאתה מבטל את רצונך מפני רצונו, וכו' וכו' וכו', ואז זה אמור להשפיע עליך בכל תחומי החיים. לדוגמה, נגיד היה אחד שאמר שהוא לא הולך לצבא, כי הוא מאמין באלוהים שהוא ילמד תורה וזה יגן עליו. אבל מרוב שהוא מאמין באלוהים שאם ילמד תורה זה יגן עליו, הוא לא צריך ללכת לצבא, הוא שכח שהוא גם יכול לא לעבוד ולקבל את הכסף מאלוהים. את זה הוא שכח. כאילו אמר לו, את הכסף אתה תביא לי, אבל לצבא אני סומך על אלוהים. כאילו, אם אתה באמת לומד תורה מתוך אמונה שלמה באלוהים שיכול להגן עליך מהערבים, אז אם אתה כל כך סומך עליו, למה אתה צריך לקבל כסף מהמדינה? שאלוהים גם ישלח לך, כמו שהוא יגן עליי מהערבים, באותו מידה שישלח לך את הכסף. אוקיי. אבל רגע, אבל זה מראה, לא, אבל זה מראה לדוגמה שהם שכחו את המהות. כי אם אתה באמת בוטח באלוהים שגם יבוא מולך מחבל ערבים, אתה תלמד תורה, זה יגן עליך. אז באותו מידה תפתח באלוהים שגם אם לא ייתנו לך כסף במדינה, עדיין תקבל אותו. השאלה אם אתה רוצה לעשות, אתה רוצה להביא ביקורת עליהם, או שאתה רוצה... גם, קודם כל גם, גם על הדרך, למה לא? נתתי לך לקרוא בזה. זה בא על הכפה. אם אתה רוצה להביא ביקורת עליהם, אל תדאגי, אנחנו לא ממהרים, אני אתן לך תשובה למה שאת שואלת. חכי, את שואלת שאלה, אבל אני אתן לך תשובה. חכי, זה רק היה על הדרך. אני רציתי להראות דוגמה לבן אדם שעושה פעולה, ושהוא טוען טענה, אני מאמין באלוהים שככה וככה, ואלוהים שומר עליי וזה וזה, אבל הוא לא יכול לפרנס אותי. אם אתה תוריד לי כסף מהקצבה, לא יהיה לי מה לאכול, תרחם עליי. למה שאני ארחם עליך? אלוהים שומר עליך. כי זה אחד. עכשיו היא שאלה שאלה אחרת. היא שאלה לגבי, אוקיי, אז אם המצוות שאתה עושה אותם בלי לחשוב, זה לא נותן כלום, אז למה להגיד שזה מיותר? בוא נגיד, בוא נעשה את זה. ונחשוב, נכון?
ואז זה בעצם מחזיר אותך לשאלה המקורית, האם אתה, זאת אומרת, מאמין בסופו של דבר שיש מי שנתן לך, או לא מאמין באמת שיש מי שנתן לך. כי אם אתה תיקח את היצור באמת תחשוב אחורה, זאת אומרת, על המשמעות שלהם ועל זה שהם ניתנו לך מעט מי שמעליך וכוח עליון וכולי, אז בסופו של דבר אתה צריך להבין שאתה מאמין בו כדי לקיים את המצוות בסופו של דבר. לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, נניח שאתה מאמין שאלוהים נתן לך מצוות. נניח שאתה מאמין שאלוהים נתן לך מצוות. מאמין, הוא נתן לך מצוות. עכשיו, אם אתה, אני נותן עכשיו פרספקטיבה. עכשיו, אם אתה לא חכם, אז אתה אומר, אוקיי, אלוהים נתן לי את המצוות, כי הוא יודע מה טוב עבורי, והוא יודע שאני צריך לעשות ככה וככה וככה, ולכן אני אתרגל לעשות ככה וככה וככה, וזהו. וצריך לעשות את זה, כי ככה זה טוב וזהו. ואם אתה מגדיל ראש, אתה אומר, לא, הוא נתן לך את המצוות כדרכים שתזכור אותו. אבל אם אתה שוכח אותו, אז מה עשינו במצוות? אז תזכור אותו. את נגיד אומרת לילד שלך... יש מצוות שהוא אמר, אני רוצה שתזכור אותי על ידי ככה וככה. סבבה, אז תזכרי אותו אם אתה רוצה... לא, רגע, אבל עוד פעם, השאלה מה העיקר ומה התפל. יש מצוות שזה כאילו... שהוא אומר, אני אישית רוצה שתזכור אותי ככה וככה. נכון שאתה לא אמור לעשות את זה בלי לזכור אותו, אבל אם אתה עושה את זה עם לזכור אותו... השאלה היא אחרת, השאלה היא מה היה קורה... זה שהם עושים בלי לזכור, זה בעיה שלהם, אנחנו זורם. השאלה היא, לא, השאלה היא מה היה קורה אם אלוהים היה מתגלה היום, נגיד, נניח. נגיד, היה מתגלה, והוא שואלים אותו, תגיד לי, זה משנה שנמשיך לשמור את המצוות? יכול להיות שאומר, תקשיב, עזוב אותי מהמצוות, תצמד למטרה המקורית ותעשה מה שאתה רוצה. אוקיי, יכול להיות שלא. יכול להיות שלא, יכול להיות הרבה דברים. השאלה מה הוא מקרב אותך? בהנחה שיש. בהנחה שיש. בהנחה שיש. בוא נניח שיש. את מכירה נגיד ילדים, נגיד אנשים נגיד שמקטינים ראש, את אומרת לו תעשה משהו, ואת מתכוונת שהוא בשביל מטרה מסוימת, ואז הוא כאילו מתעלם המטרה שרצית, והוא אומר לך לא, אבל אמרתי לעשות, אבל אמרתי לעשות. כן, אבל אמרתי לך לעשות בשביל מטרה, אם אתה לא עושה את המטרה, אל תעשה גם זה, נכון, אבל אמרתי לעשות, אמרתי לעשות. אוקיי, ומה עם ילד שעושה את מה שרצית, וזוכר את המטרה? אז על זה אין לנו דיון מלכתחיל, לא דיברנו עליו, אבל רוב האנשים בעולם, למה משיח לא הגיע עד היום, למה? כי כנראה, עשו את המצוות, לא נכון. או שגם יכול להיות שאין משיח, מה? זה יכול להיות הרבה דברים. אין משיח? שנייה. אלוהים אמר, אם תעשו את המצוות, יהיה טוב, נכון? נכון אמר? הכל טוב? בתורה כתוב שיהיה טוב, הכל טוב. לא, נכון? אלה ששומרים את המצוות מחכים למשיח, כן, זאת אומרת שהם כנראה לא עושים מצוות נכון. תראי, אם מישהו לוקח שיטה והוא 3,000 שנה מנסה לעשות אותה והיא לא עובדת לו, למה להמשיך לאחז בה? למה לא לנסות לשנות משהו? אפשר להגדיר שנייה את השאלה בצורה... שאלה? כן, פחות או יותר, כן. אם אני מנסה להבין את מה שהיא שאלה, אבל אני אעשה קצת יותר... אני אסביר את מה שהיא שאלה. אוקיי, אבל שאלה. בהנחה ששתי פעולות, צירפת להם את המחשבה שהבורא... שאתה זוכר את הבורא בשתי הפעולות. יש פעולה שהיא תהיה יותר קרובה לאמת? יש הבדל בין שתי הפעולות האלה? זה לא מה שהיא שאלה, בואי נתמקד מה שהיא שאלה. לא, אבל זה השאלה, אם באמת, האם הכוח נמצא בפעולה של המצווה או סתם? כלומר, אם אני מניח תפילין, ואני... זוכר את הבורא, או אם אני סתם לוקח כוס, מתחיל לשחק איתה וזוכר את הבורא, יש הבדל בין שתי הפעולות האלה? כמה מצוות יש בתורה? לפי התורה. 613, נכון? כמה מצוות, לא משנה, כמה מצוות יש לי, כמה מצוות אני נתתי, כאילו כמה מצוות אני מלמד שצריך לעשות? אין סוף. כאילו זו מצווה אחת שהיא קשורה לכל. כל פעולה שאתה עושה, תשאל למה. כל פעולה שאתה עושה, תבדוק האם זה האמת. כל פעולה. מבחינתי, זה לא רק תניח תפילין בבוקר, אחר כך תעשה מה שבא לך, זה כל פעולה תחבר אותה לשורש שלה, כל פעולה, כל פעולה. זה תורה הרבה יותר קשה. עכשיו, אם אתה תוך כדי תעשה, עכשיו, זה קודם כל, הבנת, זה, פה יש יותר מצוות בשיטה הזאת. כאילו, כל פעולה הופכת להיות מצווה. כי כל פעולה, אתה חייב לעשות אותה, למה אני עושה אותה? אם יכולה לעשות אותה? לא אפשרי. כל מצווה הופכת להיות פעולה. כל פעולה הופכת להיות מצווה. עכשיו, עוד פעם, אבסולוט מעניין אותי. אם 3,000 שנה הביאו ספר, 3,000 שנה אנשים מנסים לעשות אותו, ולא, את יודעת, לא הצליח יותר מדי. מה שהם עושים זה טוב. אבל למה לנת... אז תעשי את זה, את תורת מה את רוצה לעשות, תעשי את זה. מי אמר ש... זה מה שאני אומרת, זה, ש... זה שמעבירים ביקורת עליהם. לא, מה את חושבת? שהם עושים את זה לא טוב, למה אני לא יכולה לעשות את זה טוב? כי השאלה היא, השאלה היא מה ההגדרה של לעשות את זה טוב.
אם את חושבת שהמטרה הייתה שתעשי את המצווה, כי יש משהו ספציפי בעשיית המצווה. יש משהו ספציפי בזה שביום שבת לא תעבדי. יש בזה משהו ספציפי, אז אל תעבדי. כי את מאמינה שיש בזה משהו ספציפי. אבל אם את חושבת שמטרת המצווה הייתה בשביל שתזכרי שיש אלוהים, ואת מבינה את זה, ואת אומרת, וואלה, זאת באמת המטרה. אז אם את מגדילה ראש, את אומרת, אוקיי, אז אני אזכור את זה כל השבוע, ואם את לא מגדילה ראש, אז את אומרת, אז ביום שבת אני אנוח ואני אזכור שזה מאלוהים. עוד פעם, השאלה, מה המטרה של המצווה מלכתחילה? נגיד שאלוהים נתן את המצווה, נתן, אין בעיה. השאלה, מה המטרה הייתה? מהו המטרה? האם הוא נתן את המצווה מתוך, מה המצווה הראשונה שאלוהים נתן, הראשונה? לא אומרים אותם בתנך, הראשונה שהוא גילי התגלה ונתן. מה הוא אמר? מה המצווה הראשונה? אני אדוני אלוהיך. ומה המצווה השנייה שהוא אמר? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זאת אומרת, מה הוא הכי קריטי לו? שתאמין בו, ושלא תעבוד מישהו אחר. זה הכי קריטי לו. זה שני דברים לתקשיב. אני אלוהים, אל תאמין מישהו אחר. כל השאר זה נועד לשרת את המצוות האלה. תעשה ככה, תעשה ככה, כדי שתזכור את זה. נכון, אבל פה אנחנו חלקים. נכון, וזה 611 ו-613. אבל פה אנחנו חלקים. אני אומרת בעצם. חלקים? כן, כי אתה אומר, לא משנה מה תעשה, כך תזכור. לא, אני שואל אותך, מה את חושב, למה זה משנה מה אני אעשה, מה המטרה? כי תראה, אם הוא אומר לך, תזכור שאני מעליך, תזכור שאני בראתי אותך, ואני רוצה שתעבוד אותי דרך 1, 2 ו-3, כי אני חושב שהכי טוב שתעבוד אותי דרך 1, 2 ו-3, אז בנושא הזה אני לא מתפקחת איתו. אני עושה את 1, 2 ו-3, ובמקביל אני יודעת ש-1, 2 ו-3 מסתמלים שהוא זה שיוצר אותי. אם את חושבת, אם את חושבת ש... אם לא הייתי מבינה את המשמעות של מה שאני עושה, זה היה משהו אחר. אם את חושבת שאלוהים אמר, תקשיב, אני באופן שרירותי נותן לך 613 חוקים, ככה אני רוצה, אתה תעשה אותם ותזכור שאני נתתי וככה תוכיח שאתה העבד שלי. את מאמינה בזה, תעשי את זה. אוקיי. זה, נכון, זה זווית מסוימת להסתכל על זה. באמת, ואת יכולה להגיד, אני אעשה את המצווה בלי להבין למה, בלי להבין כלום. למה? כי ככה אלוהים רצה, ככה אני עושה, אני מאמינה שהוא נתן, אני עושה וזהו. אבל זה היבט אחד, אבל אפשר להסתכל על זה בצורה אחרת, אפשר להגיד, לא, הוא נתן לי את המצווה כדי, נגיד, שבת, שאני אזכור ששת ימים. בתורה כתוב, כי ששת ימים, הוא לא אמר, כי ככה אני רוצה. הוא אמר, ביום השביעי תנוח, כי ששת ימים עשה, וביום השביעי שבת. יש כאילו, הוא אמר לך סיבה. הוא אמר לך, אל תעשה ככה וזכרתם, אל תעשה ככה והיו לאות על ידיך. הוא אמר משהו, כאילו הוא הביא לך נימוקים, הוא לא אמר לך, תקשיב, זה המצוות, יש פה 613 הוראות, תעשה וזהו. אמרתי תעשה, תזכור למה, ותזכור איפה זה הגיע. כן, אבל הוא אמר לך, עוד פעם, תקשיב, יש מישהו שרוצה להוכיח שהוא המלך. הוא ממציא חוקים שרירות. אם נגיד יום אחד את תרצי לשלוט באנשים, ותרצי שהם תמיד יזכרו שאת השולטת בהם, נגיד, ואת צריכה לתת להם חוקים, אל תתני להם חוקים הגיוניים. כי אם החוקים יהיו הגיוניים, אז הם יגידו, אנחנו עושים את זה כי זה הגיוני. את צריכה להמציא חוקים לא הגיוניים, ושהם יעשו את זה רק כי את ביקשת. עכשיו, אם אלוהים המטרה שלו הייתה, אני רוצה לתת להם חוקים כדי שיקשיבו לי, כי ככה אני רוצה וזהו, אז הוא אומר, תקשיב, יש לי פה רשימת הוראות, אין להם היגיון, אפילו אומר, אין להם היגיון, תעשו כי ככה אמרתי. כי אני המלככם, ותעשו כי ככה אמרתי, ואז זה דבר אחר, אבל לא אמר את זה. הוא אמר, תעשו את זה, כי יש בזה היגיון מסוים, וכשתחשבו על היגיון הזה, תבינו משהו מסוים. זה מה שהוא אמר. אז זאת אומרת, שמה הוא בעצם רצה? שתחשבו על ההיגיון, זה כמו טיפים, כמו נגיד שאומר לך, איך לבשל את האוכל, כתוב, המלצת הגשה, אבל את לא חייבת לאכול את זה ככה, זה רק הצעה, נותן לך טיפים. ואז הוסיף מצווה אחת, שכביכול אין לה הבנה בסדר. אז אותה תמשיכי לעשות. ואז אולי זה בא להגיד לנו, אוקיי, את הכל תבינו בשכל, וכביכול, אם אתם מבינים בשכל, אז אתם תבינו את המשמעות, ועל ידי זה תעבדו אותי. אבל יש פה עוד משהו קטן שאומר, לא, הכל אתם יכולים להבין בשכל, וגם תעבדו אותי בגלל שאני אלוקים. היא אומרת לו, היא אומרת שניתן להסתכל. לא, לא, חכי, הוא לא מבין את הזווית חשיבה שלך, זה הכל. היא אומרת כזה דבר, היא אומרת שעד רבה, מצוות פרה אדומה לצורך הדיון, ניתנה כדי להגיד לך, תעשה את המצוות גם בלי להבין אותן. בסדר. אוקיי, אם זה מה שאת חושבת, אם את באמת משוכנעת שיש אלוהים, שהוא ברא אותך, ושהוא רוצה שתעשי משהו מסוים, ואת אוהבת אותו, מעריכה אותו, פחדת ממנו. יש פרות אדומות?
לא, אופ, אני אדבר איתה עכשיו. תקשיבי, עשתי. אם את חושבת שיש אלוהים, את חושבת שהוא רוצה שתעשי משהו מסוים, את חושבת שאת רוצה להקשיב לו מסיבות או שאת אוהבת אותו או שאת מפחדת ממנו, את חושבת שהוא באמת חשוב לו שתעשי ככה או ככה, אז תעשי. אבל בהנחה שזה חשוב, אבל בהנחה שאת בטוחה בכל זה יותר מאשר בזה שאת בטוחה נגיד שאת רוצה לנסוע לים בשבת. אבל אם הבטוחה שאת רוצה לנסוע לים בשבת, יותר מזה שאת בטוחה שיש אלוהים ושהוא נתן לך את התורה ושהוא רוצה שתעשי ושחשוב לו שגרה וקרה וגרה, אז תעשי לים בשבת, זה הכל. כל אחד עושה מה שהוא חושב, נכון או לא? יפה, אז אנחנו מסכימים? מסכים? מה אתה רצית לשאול? בקשר לך שהתחילה השיחה, לגבי עניין של ללמוד מחוויה. כלומר, יש את עניין ללמוד מהאינטלקטואל, שזה מה ששאל במקור, לעומת ללמוד מעשייה, כאילו, ויש את השכל שמדברים על ללמוד מהתנסות, להתנסות בדברים, לחוות דברים, ואז אתה לומד מהחוויה עצמה. אבל בדעת, המצוות, הם לא ניתנו למטרת התנסות. לא מדבר על דעת, אלא מה שהוא שאל במקור. הוא אמר, מה יותר, רק אינטלקטואלי או בעשייה, או לעשות, מהמקום הזה? יש את אלה שנוסעים להודו כדי ללמוד על עצמם. אז מה אתה שואל לו, מה אתה אומר? לא, אני מעלה סברה, אולי שאפילו ברמת ההתנסות, כאשר בן אדם מרגיש שהוא לומד, אולי גם אז זה איזה מימד אינטלקטואלי שהוא בעצם משתמש בהתנסות כדי לראות בשכל איזה משהו חדש שיתחבר לו. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, אני שואל, האם זה באמת ככה, או האם זה באמת חייבים את ההתנסות, או... אני אוסיף עוד פרספקטיבה. השאלה היא, כשאתה רוצה להגיע לאמת, לאיזה אמת אתה רוצה להגיע? האם אתה רוצה להגיע לאמת מוחלטת או לאמת יחסית? אם אתה רוצה להגיע לאמת יחסית, אז באופן יחסי יש פעולות מסוימות שאם אתה תעשה אותן, זה ירגיל את המוח שלך לחשוב בצורה מסוימת. לדוגמה, נגיד שאתה נגיד רוצה להיות רחמן, נניח, אז אתה תתחיל לתת לאנשים צדקות, זה ירגיל אותך להיות רחמן, כי אתה לא יכול לתת להם צדקה ולרחם עליהם. אבל אם אתה רוצה להגיע לאמת מוחלטת, שאתה אומר, אני רוצה להיות רחמן ב-100%, אז זה לא משנה כמה צדקה תיתן, בשביל להגיע ל-100%, אתה צריך לעשות תהליך בתוכך, שהוא לא משנה כמה צדקה תיתן, אם אתה לא תעשה אותו בתוכך, אתה לא תהיה ב-100% של הרחמן. אתה הבנת אותי? כן, אבל... מה הבנת? כלומר שאפשר באופן יחסי לעשות מעשים מסוימים שכאילו יקרבו אותך באופן יחסי לאיזו מטרה מסוימת, אבל לא באופן מוחלט. אבל אני חושב נגיד לדוגמה שאני אומר שפעולה יכולה לשנות לך את החשיבה באופן יחסי, לא באופן מוחלט. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד ילד, נגיד שאתה רוצה שהוא יהיה, נגיד, נחמד עם האחים שלו. אז אתה כאילו מרגיל אותו, אתה אומר לו, לך תביא לו לשתות, לך תעזור לו. אז הוא כאילו מתרגל להיות נחמד. אבל מה האמת? שזה נכון ככה, זה לא באמת נכון, כי אם הילד הזה לא אוהב את האחים שלו, זה לא יעזור, רק ישנא אותם יותר, נגיד מה עכשיו אני חייב לעזור להם עוד יותר גרוע. זאת אומרת, אין מה לעשות, אם אתה רוצה שינוי, עכשיו אם אתה רוצה שינוי יחסי, אז אם אתה תכריח אותו לעזור לאחים שלו, בסוף הוא יתרגל ויגיד שזה בסדר, אבל אם אתה רוצה שינוי פנימי במוח, אתה לא יכול להסתמך על פעולות חיצוניות. אתה חייב לבדוק מה האמת באופן שנקים מחוויות, נקים זה, אתה רוצה מה האמת. במחשבה צלולה להגיע למסקנה, יש או אין. אם אתה נגיד רוצה להאמין שיש אלוהים, נגיד, אז אומרים לך, תעשה מצוות, זה יגרום לך להאמין שיש אלוהים. אבל אם אתה אומר, אני לא רוצה להאמין שיש אלוהים, אני רוצה לדעת, אם זאת האמת, אני רוצה לחוות את זה 100%, אם זה לא האמת, לא מעניין אותי יותר. אז במקרה כזה, זה לא משנה מה אתה עושה, אתה אומר, אני עכשיו רוצה לבדוק במוח שלי מה האמת. אז זאת דבר, מהדיון הזה, אני מבין שהמסקנה שלך שזה חד כיוון. רגע, תבנת מה אמרתי? מה אמרתי בסוף? בסופו של דבר, אם תשאל מה האמת, אז תעשה את השינוי לגמרי. לא, אמרתי, אם אתה רוצה מוחלט, אם אתה רוצה יחסי, להרגיל את עצמך למשהו מסוים, יש דרך. אבל אם אתה רוצה, אתה אומר, אני רוצה להגיע לאמת מוחלטת, אני רוצה לדעת, אם יש אלוהים, אני רוצה לדעת את זה באופן מוחלט, ולחוות את זה 100%. אז זה לא יכול, לא משנה כמה מצוות תעשה, 100% לא תגיע אליו אף פעם. אלא אם כן, אתה בתוך המוח שלך תגיע לזה ב-100%. זה מה שרציתי להגיד, שזה כאילו חד כיווני בסופו של דבר. המוח משפיע החוצה, זה לא הפוך. זה חד כיווני, אם נגדיר שהמטרה היא להגיע לזה באופן מוחלט. אם אתה אומר לי, המטרה היא להגיע לזה באופן יחסי, אתה לא צריך, להעמיק את השכל, אל תשתמש במידי פעם כזה. הוא אומר, הכל תלוי מה המטרה. אתה הבנת מה אמרתי? כן.
יש לי שנית, אני צריך עוד, תפנת אותי? לא, רגע, רגע, אין טוב יותר, דבר. אתה אומר שאם נגיד לאדם ניתן את הרבה צדקה, אוקיי? אז בסופו של דבר משהו ישתנה. לא, משהו יכול להשתנות באופן יחסי, לא באופן מוחלט. כשאני אומר, הוא ישתנה אם במוח שלו, אז יהיה איזושהי התבוננות. אבל, אלפי, אבל... אז בסופו של דבר זה כאילו, זה באמת מהכיוון של המוח החוצה, זה ככה, זה כאילו... לא, אבל עוד פעם, השאלה מה הוא מתמקד מלכתחילה. אם הוא רוצה שינוי מוחלט, אז לא משנה אם תיתן צדקה או לא. גם ביחסי, אני אומר. גם ביחסי זה מרגיש לי שמה? אתה צריך באמת במוח לעשות את השינוי, ואין דרך. תראה, אני חושב שזה נכון, אבל היא אמרה שאולי שיגעון שצריך לעשות את זה כי צריך לעשות את זה. אפשר לומר שצריך, אפשר לומר, תראה, אלוהים נתן מצווה נניח, אתה יכול להסתכל על זה בשתי דרכים, אתה יכול להגיד, תראה, הוא נתן את המצווה כי הוא רצה שאני אתן צדקה ואני אחשוב על זה, ואפשר לומר, הוא נתן מצווה לתת צדקה כי הוא רצה שאני אתן צדקה כדי שאני יבטל את רצוני מפני רצונו. אתה גם יכול להסתכל על זה ככה. האם אתה יכול להוכיח שזה לא ככה? אולי זה מה שהוא רצה, אולי הוא רצה שתעשה את המצווה כי זה הפרינציפ שתעשה ככה. עכשיו, בהנחה שהוא רצה כי פרינציפ שתעשה ככה, והחיבור שלך עליו זה רק דרך זה שאתה מבטל את רצונך מפני רצונו, אז אין פה, אין מה להתחכם. אבל אפשר לומר, לא, הוא לא, זה לא על הפרינציפ שאני מבטל את רצוני מפני רצונו, על הפרינציפ אחר, שאני אבדוק למה אני נותן צדקה, ואז אני זכר שאני מרחם על מישהו אחר. ואז במילה, אם אתה חושב על זה, אתה לא צריך לתת את הצדקה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? לא, שבאמת, אם המטרה שלו הייתה כאילו רק שתבדיל את הרצון שלך מפני הרצון שלו, אז כאילו, תעשה את המעשים שהוא אומר לך, בלי לחשוב. לא, אם לחשוב על זה שאתה מבטל את רצונך מפני רצונו, אבל זה לא משנה כבר, כאילו אתה לא יכול למצוא פרצה. אבל אם אתה חושב שזה לא, זה לא המטרה. אבל אם אתה חושב שנותר לך את המצב בשביל שבאמת תחשוב ותתבונן, מעבר ל... תבטל את רצונך מפני רצונו, אז אתה אומר, אוקיי, אז אם אני מתבונן אחלה, ואם לא, אז זה לא משנה מה אני עושה. זה כמו כאילו טיפים, זה כמו שמישהו נודע לך, תקשיב, יש לי איזה טיפ איך לתת לך, אבל זה לא באמת משנה איך תעשה את זה. יש נגיד בזוהר לדוגמה, נגיד כתוב שהמצוות נגיד נקראות תרי"ג עטין דאורייתא, 613 העצות של התורה. עצות, זה עצות, זה לא מחויב, זה עצה. מה האמת? אם רציתי לשאול, אז מה האמת? הוא נתן כאילו זה כעצות או הוא לא נתן את זה? זה לא משנה, מי אמר בכלל שהוא נתן את זה? אם הוא נתן וזה וזה וזה, אז מי אמר שהוא נתן? מה אתה רצית להגיד? לא, מה שהוא אמר עכשיו, בדיוק, מה אני... עכשיו תסתכל. כי עובדה יש אנשים בחרו בה בדרך הזאת, נגיד, לא יודע, שהיה אולי... בחרו או בוחרים? עוד חכמים... אתה יודע שהם חכמים? אתה חכם כמובן. בעיני חכמים, בסדר? אה, בסדר. ואתה חכם? בעיני כן. אתה חכם בעיניך? ואתה בוחר בזה? אני? אני לא. אז אם הם היו חכמים, למה הם בחרו בזה? אז אפשר לשואל, זה לא שלי. תקשיב מה שאומרת. תראה, תקשיב. רגע, אם תשב שם, הנושא יעבור. בואו נתקדם, תקשיב. 613 מצוות. כמה מצוות יש? 613 נניח, נכון? מתי הם הוגדרו כ-613 מצוות? באיזו תקופה? מתי? לא יודע. חז"ל. שמסתנה את זה? אני מבין, אני קורא אותם במשנה או תנאים. חז"ל, כמה? הנה, אמר לך, חז"ל. חז"ל יפה, שם גדול. אז אתה יכול להגיד מי משה רבנו, ואתה יכול להגיד חז"ל. לא, אמר לך, בתקופה מסוימת, יש פעם ראשונה ביהדות שהוזכר שיש 613 מצוות. מתי? זה בגמרא. בגמרא, אמר לך. לא, אתה לא מבין מה אני מנסה להגיד, אתה לא מבין, תקשיב, לא, אתה לא מבין את הפואנטה שמה שאני מנסה לומר, אני מנסה לומר משהו אחר. יש מלך שנותן הוראות, יש חוקים. בסדר? הוא נותן את כל החוקים בבת אחת, אומר, זה החוקים, זה הנספחים, זה תעשה. עכשיו, מה אני בא להגיד? שהמצוות ניתנו, אפילו המצווה הראשונה, נגיד ברית מילה נניח, היא ניתנה, דרך אגב, היא ניתנה עם סיבה, וזכרתם, היה אות, היה סימן, כאילו, תעשה את זה כסימן לזכור ש. נכון או לא נכון? נגיד, מצד ברית מילה, נגיד, ניתנה, אמרה לו, תעשה את זה בזה, כדי שתזכור ש. לא כי ככה, אמרתי, ואתה עבד שלי. היה זה שכל, אבל אני אומר, המצוות הם מלכתחילה, הם לא ניתנו כחבילה של תקשיב, זה המצוות צריך לעשות אותם. כאילו, הם ניתנו כסוג של עצות כאלה. אתה יודע, יש לי, אתה יודע, זה תעשה ככה, טוב, תקשיב, זה תעשה, אתה יודע, תעשה את זה, תעשה את זה. בסוף, בתקופה מסוימת ביהדות, החליטו, זה המצוות אסור לזוז מהם. למה לא בדיוק? למה לא, אז מה כאן בדיוק? לא, לפי הפרשנות האורתודוקסית... בתנ"ך היה שזה, בתנ"ך מוזכר 613 מצוות. רק בשביל הפורמליות, מבחינת היהדות, אז המצוות מלכתחילה היו, זאת אומרת, התורה שבעל פה מלכתחילה הייתה כשזה עבר בעל פה. זה הכל.
אבל אני לא שאלתי מתי ניתנה תורה שבעל פה. התורה שבעל פה זה המצוות. אני לא שאלתי את זה. שאלתי מתי זה הוגדר כמצוות שאסור לזוז מהן. מאז, מאז שיש תורה בעל פה זה המצוות. תמיד זה המצוות. לא, עוד פעם. התורה שבעל פה זה הפירוש של המצוות של תורה שבכתב. נכון. אתה עכשיו אומר האם זה ניתן בהתחלה או בסוף או באמצע. ואין בעיה, נסכים איתך שזה ניתן בהתחלה. נניח שכשהוא נתן את התורה, הוא נתן אותה עם הפירושים. נניח שכשהוא נתן את התורה, הוא הביא כבר את הפירושים, נניח. אבל אם אלה כתחיל לומר שחייבים לעשות את זה ואסור לזוז ימינה ושמאלה, זאת השאלה שלי. אז אני טוען שלא. אני טוען שכשנתנו את זה מלכתחילה, נתנו את זה באופן של טיפים, ואז בסוף החליטו טוב, אז עכשיו חייבים לקיים את הטיפים. אבל זה בדיוק מה שאני אומר. בסדר, לא? לא, כתוב עונש. אה? כתוב עונש, לא? מחלה לימות יומת. נכון, שנייה. בסדר, אבל או נגיד אומר, אם בחוקותיי לא תלכו, תקבלו עונש. אבל השאלה היא מה היה המשמעות של הסיפור? ולמה מחלה לימות יומת באמת? למה? זה המלטה? זה יצא טובה? לא, אבל עכשיו בהיגיון. מה ההיגיון? לא משנה, אבל אני לא... לא יודע אם אפשר לפרש כהמלצת המצווה הזאת. לא, אבל בוא ננסה לחשוב בהיגיון. בוא ננסה לחשוב בהיגיון. נגיד שיש לי עם של עבדים, נגיד. ואני רוצה להגיד, תקשיב, יש אלוהים, אסור לכם לכפור בו. אתם צריכים יום שבת לנוח. אתם 400 שנה עבדתם יום, עכשיו אתם צריכים יום אחד בשבוע לנוח, בואי ועבוד. למה? כי אתם צריכים לזכור שיש אלוהים, ומי שיפר את התקנון, נהרוג אותו. הוא רוצה תגידים, לא? יכול להיות. יכול להיות, יש בזה היגיון, אבל זה עדיין לא אומר במובן של כאילו, אוקיי, ובהנחה שעכשיו כל אחד הלך לדרכו, אז עדיין זה חשוב. כמובדי. אני אומר שהכל מתחיל במקום אחר בכלל בסיפור. הרי מה הייתה השאלה הראשונה? השאלה הייתה הראשונה, לאיפה אתה רוצה להגיע בסוף, נכון? עכשיו, אז הוא אמר לי שהוא רוצה להגיע לאמת. כך הוא טען, נניח. עכשיו, אם אתה תלך עוד אחד פנימה, מה אתה בכלל רוצה? מה שאתה רוצה זה להרגיש טוב. יפה. אם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה בכלל מדלג על כל הסיפור הזה. מה זה טוב? טוב זה שאני רוצה את מה שקורה. שאני לא רוצה מה שקורה. ואז אתה מדלג על כל הסיפור הזה בכלל דילגת. נכון, אבל יש להרגיש טוב, ואתה יודע שאתה כאילו יכול להרגיש טוב, אם כאילו זה שקר לעצמך. נגיד לדוגמה, אתה תראה... טוב מוחלט או טוב יחסי? אני רוצה טוב מוחלט. אז אם שקר לעצמך, לא תקבל טוב מוחלט. אם תשקר אצלך, לא תקבל טוב מוחלט, תקבל טוב יחסי. נכון, נו, ולכן זה לא יעזור לך. נכון. לכן אתה לא יכול לשקר אצלך. נכון. נו, אז? אני אומר, גם אם אני אראה מולי קיר, אני אגיד אין פה קיר, זה לא עוזר לי. אני מסכים איתך, נו, אז? זהו, אני חושבת איתו. מה אתה אומר בזה? מה זה אומר? לא, כי אמרת שאתה יכול, כי זה לא משנה, אתה יכול להגיד מה שתספר לך סיפורים, העיקר שאתה רגיש טוב, שזה המטרה. אני אומר, אני לא מצליח. שמה? זאת אומרת, זה לא משנה, בסופו של דבר, מה האמת? אני אמרתי שכשבאדם שואל מה לעשות, אני אמרתי לא משנה מה האמת. אם אתה רוצה להרגיש טוב, אמרת זה לא משנה, תעקוף את כל הסיפור. איזה סיפור? השאלה איזה... סיפור של איש אלוהים, אין אלוהים... אני לא אמרתי תעקוף את האמת, לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. אמרתי משהו אחר, אמרתי ששאלה, מה אתה מנסה להשיג מלכתחילה? אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, אז הוא קודם כל הולך לחקור, אוקיי, בוא נבין מה זה טוב, בוא נבין מה זה רע, בוא נבין מה גורם לי לרצות המציאות, בוא נבין מה לא גורם לי לרצות המציאות, בוא נתמקד בזה. הוא מתמקד בדברים האלה. עכשיו, זה נכון שבסופו של דבר הוא יגלה שטוב זה כאשר אתה זוכר שהכל מאלוהים. במובן של אלוהים זה אין הבדל בין יש להם, כי זה כאילו קדם למקום ולזמן, וזה קדם להכל. אלוהים כאילו זה המחויב המציאות, שהוא אולטימטיבי, שהוא מחוץ להכל, אין הבדל בין יש להם. אם אתה תמיד תזכור שאין הבדל בין יש להם, אתה תמיד תרגיש שלמות, זה נכון. בסדר, סבבה. כאילו, אבל זה מגיע ממקום אחר בכלל, זה לא קשור ל... תצום, תזה, כאילו. תזכור זה מספיק? תדע. תחווה, תרגיש, לא משנה, עכשיו זה כבר מילים. עכשיו זה כבר לא משנה המילה. בגדול. לא, כי תזכור, אני יכול לזכור בלי להבין. לא, לא, התכוונתי, תבין ותזכור. אל תתפס למילה תזכור, הכוונה, אם תתחבר, להתחבר לאלוהים פירושו, תתחבר למחויב. למחויב זה הדבר שאין הבדל בין יש להן, כי אין הוא לא מחויב, כי יש לו הפך, יש. יש הוא לא מחויב, כי יש לו הפך, אין. מה הוא מחויב במציאות? אין הבדל בין יש להן. עכשיו תגיד גם לזה יש הפך. נכון, תיאורטית, אבל אם אין הבדל בין יש להן, כבר אין הפכים יותר, ואז אין הפך. אז אלוהים זה אין הבדל בין יש להן, ואם אתה מבין את זה, מתחבר לזה, חושב על זה, זוכר את זה איכשהו, אז אתה מחובר לאלוהים, ואם לא, אז לא. דבר. זה אלוהים כאילו שאתה שומע אותו, שאתה מגדיר אותו. זה אלוהים. יש, אתה מכיר אלוהים אחר? לא, סבבה, אני רק אומר, אם נגיד יש אלוהים אחר... אחר שהוא לא מחויב, שהוא לא מחויב, שהוא לא חייב להיות קיים. לא, זה קורה. אז רק משהו, אם הוא קיים, והוא בתוך, הוא יש, הוא ישנו או איננו? הוא
בסדר, כל הדיון הזה... אין מה לעשות, אלוהים פירושו משהו שהוא לא קיים בתוך ישביהם. אין מה לעשות, לא משנה איך צובב את זה, אין מה לעשות, זאת האמת, מה לעשות? נכון, בסדר. תראה, אם אלוהים נמצא איפשהו בעולם, אז הוא לא מחויב, כי הוא חלק ממשהו, הוא לא הכל. אם נמצא מחוץ לעולם, מחוץ למקום ולזמן, אז הוא בכלל לא קיים, כי הוא מחוץ לכל, אז הוא לא קיים. אז אני מדבר על משהו שהוא מחוץ לקיים או לא קיים. זה אלוהים, אין מה לעשות. מה אתה חושב? ששוב, לדעתי כל המשחק הזה הוא בתוך השכל, אז... אבל הכל זה בתוך השכל, גם זה שאתה מתקרב לאלוהים, הוא מתרחק ממנו והוא אמר לך ולא אמר לך, זה גם בתוך השכל. לא, אז גם לכן גם אתה יכול להסתכל על כל הנגדתיים וכל הדתות, בכל האמונות, ולראות גם את מה שהם אומרים שיכול להיות, שיכול להיות שהוא נכון. כל דבר תיאורטית יכול להיות נכון, השאלה מה אתה בטוח שאתה רוצה, והשאלה אם אתה הולך בדרך הקצרה ביותר להשיג את זה. אני רוצה, אז אמרתי, אני אישית רוצה את האמת. אוקיי, השאלה מה הדרך עבורך הקצרה ביותר להשיג את האמת? עשה את המשחק. לא, רגע, בלי משחקי מילים. אם אתה אומר, אני רוצה את האמת, אז ההיגיון אומר, שאם אתה כל כך רוצה את האמת, תתחיל להצמד לאמת. ביום יום, אל תגיד משפטים לא נכונים, אל תחשב מחשבות לא נכונות. זה הגיוני, זה מתבקש, כאילו זה, אתה יודע, לא צריך ללכת רחוק. אוקיי. אבל בסופו של דבר, דברים שאין עליהם תשובה, מוחלטת. אתה בטוח בזה? הנה, אתה לא נצמד לאמת, אתה בטוח בזה? אתה לא יכול להיות בטוח בזה. כן, כי... אתה בטוח בזה באופן מוחלט? מה? אל תתחיל עם השטויות האלה, אתה בטוח בזה באופן מוחלט? תשמע, בסופו של דבר... אני שומע, אתה בטוח בזה, אבל באופן מוחלט שאין שום... אתה אומר בסופו של דבר, שללכת למקום של העין, אין הבדל בין יש להם? אני אמרתי ללכת לשם. אמרתי, לך לשם, אמרתי, תבדוק, ובסוף תגלה ש... אל תתופס את המילים. בסדר. אני לא אמרתי תאמין ש... אמרתי תבדוק עד שתגלה ש... סבבה, אוקיי. אני אומר כזה דבר. בסופו של דבר אתה מוגבל על ידי השכל. בסדר? אתה בטוח בזה? כן, אני בטוח. איך אתה בטוח? כי כל המסקנה שאני אשיג עכשיו, אני אשיג מהשכל ש... אולי אתה יכול מחר להשיג מסקנה שלא תלויה בשכל. איך? לא יודע, אולי יש דרך. איך? תראה לי איך. אז אני אומר שאם תבדוק את השכל שלך עד הקצה שלו... תראה לי איך, תראה לי איך. להראות לך איך מה? עכשיו, תראה לי איך, אני אשיג מסקנה בלי שכל. תחשוב, בלי שכל. תראה לי איך, איך אני חושב בלי שכל? מה זה אומר לחשוב עם שכל? מה? מה הגבול של השכל? לא יודע. תראה דוגמה, יש פה כיסא נגיד? כן. אוקיי, מי עסיק את זה? השכל, נכון? יפה. עכשיו, מה הגבול של השכל? כל אמרת, כל מסקנה היא באמצעות השכל. נכון, יפה. עכשיו, מה... השכל הוא יודע הכל, הוא חושב באופן מוחלט או באופן יחסי? יחסי. יפה. עכשיו, מה הגבול שלו? כאילו, מה השכל, כאילו... למה השכל הוא יחסי? למה יש משהו שהוא לא חושב עליו? יש כאילו אפשרות שהשכל לא לוקח בחשבון? עולה. אז אני אגלה לך. אז אני אגלה לך. אם השכל לוקח בחשבון את כל האפשרויות, ממילא כל מסקנה שהוא אומר היא מוחלטת. אוקיי. נכון? לא אוקיי. נכון או לא נכון? אם השכל לוקח בחשבון את כל האפשרויות, אז כל מחשבה שהוא אומר היא מוחלטת, נכון? אוקיי. יפה. עכשיו. זאת אומרת, שאם אתה אומר שהשכל מוגבל, זה אומר שהוא לא לוקח את כל האפשרויות. מה האפשרות היחידה שהשכל לא לוקח בחשבון? היחידה, שאין הבדל בין השלם, זה האפשרות היחידה שהוא לא לוקח. כל האפשרויות הוא מסוגל לקחת. אתה יכול לקור עם יש או אין כיסא באיך שאתה רוצה, חוץ מדבר אחד שהשכל אף פעם לא לוקח באופציה, שאין הבדל בין יש להם, בין יש כיסא, אין יזלזול לא לוקח באופציה. ולכן, אם אתה רוצה לדעת אם יש כיסא, אין כיסא, אז גם תחשוב בשכל עם יש או אין, תראה מה תגיע, ובשביל להגיע לתשובה מוחלטת, תגיד, אוקיי, ובוא עכשיו נראה אני לא אבדיל בין השלם, ואז נשאר אם יש כיסא על כיסא. אתה עושה את זה. אתה אומר ששכל לא יכול לקחת את זה בחשבון. הוא לא יכול לקחת את זה בחשבון אם הוא לא מודע לעצמו. כאילו אם אתה יודע שזה מה שמגביל אותך, אז אתה יכול לצאת מזה החוצה. איך? אתה יודע כזה אני עושה. אז אני אסביר לך בגדול או בקטן, אבל תבין את הרעיון. אתה תגיד כיסא, יש או אין כיסא, צ'אנס לך יש או אין כיסא. ועכשיו תנסה לשאול, תנסה לנקות את הראש שלך מהאמונה שיש, תגיד לעצמך, אוקיי, בוא נגיד שאין הבדל בין יש להם, ועכשיו נבדוק אם יש או אין כיסא. זה מה שאתה צריך לעשות. ואז אתה תקבל תשובה מוחלטת, כי אז זה כאילו תשובה שהיא לא תלויה בשכל, כי השכל, הגבול שלו, זה שהוא אומר לך, לא משנה מה, אבל יש הבדל בין יש להם, זה הלימיט שלו. אז אתה אומר, אוקיי, אז כדי להיות בטוח, אז בואו נבדוק אם יש או אין בשכל, ואחר כך בואו נבדוק אם יש או אין בלי שכל, ואז בואו נבדוק בלי שכל. אז הוא אומר, אוקיי, השכל בטוח שיש הבדל. בואו נבדוק, בואו לא נהיה בטוח שיש הבדל, ואז נבדוק. איך עושים את זה? איך עושים מה? אני
איך המחשבה, עצם המחשבה עצמה, שאני אומר, אוקיי, עכשיו אני מניח שאין הבדל בין יש להם. את המחשבה הזאת אני לא רוצה לחשוב. לא, נגיד אני מניח שאין הבדל, זה עדיין להניח הנחה, אתה עדיין בסכר. נכון, זאת אומרת, להגיע לאין הבדל בין יש להם. להגיע לזה אני לא מסוגל. השאלה היא יפה, אתה אומר, אני לא מסוגל, שאתה לא מסוגל כרגע לשאול שאלה מתוך אין הבדל. נכון? אבל אני שואל שאלה לפני כן, האם אתה באמת חווה שזה הגבול של השכל? אתה באמת אומר, וואלה, נכון, זה הגבול, אתה באמת רואה את זה? כן. מה כן? לא. שמה? שהגבול שלי מבחינת הידיעה, הוא בדיוק בהבדל, בין יש להם. אתה באמת חווה שכל הידיעות שלך תלויות בזה? כן. מה אתה חווה? מה אתה מרגיש? אני מרגיש את זה. שואל ברצילון, אמרת שאתה מרגיש את זה, מה אתה מרגיש? זה חוויה אחרת, אתה לא יודע להסביר את זה. אתה נגיד רואה פה כיסא מולך, נגיד? כן. האם אתה חווה כרגע שזה שיש פה כיסא, זה תלוי? זה תלוי בזה שאתה מבדיל בין יש לאין? אתה באמת חווה את זה כאילו? אתה באמת אומר, וואלה, וואלה, אם אין הבדל בין יש לאין, יכול להיות שאין פה כיסא. אתה כאילו באמת חווה את זה? אני חושב ש... אתה לא רואה פה פיל עכשיו, אתה לא רואה פה... מבין, לא חווה. אתה רואה פה פיל עכשיו? לא. לא. אתה באמת חווה, זה שאני עכשיו לא רואה פה פיל, זה לא אומר שאין פה פיל, זה רק בגלל שאני מבדיל בין יש לאין, כי אם לא אבדיל, לך תדע מה יש פה. אתה באמת חווה את זה, אתה באמת מרגיש את זה? אני חושב שאני קרוב לזה, כן. יפה. בוא בנחזיר. אז שתגיע לשם, ובאמת תחווה את זה. אתה רוצה את התשובות הקלאסיות? אתה לוקח... אתה לוקח דברים שאתה חושב שהם נכונים בשכל, ואתה אומר, מי אמר שזה נכון? זה הכל. אתה לוקח משהו שאתה חושב שהוא נכון, אתה אומר, מי אמר שזה נכון? זה כאילו להטיל ספק בשכל, להגיד להם, מי אמר שזה נכון? עד שאתה תגיע, עד שאתה תגיע לגבול שאי אפשר להגיד מי אמר שזה נכון. יפה. ואז בעצם הגעת לגבול של השכל. ואז אתה צריך להגיד מי אמר שזה נכון. ואז יצאת מהשכל. גם אם אתה הגעת למקום של מי אמר שזה נכון והגעת לגבול, ואתה יכול בקלות לעבור את הגבול, אז אתה כנראה לא בגבול הנכון. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? חזור. עוד פעם, אם הגעת לגבול מסוים, שאתה לא יכול להטיל ספק, ואתה אומר, או, הנה, הנה, הבנתי, זה הגבול, עכשיו בוא נעבור אותו. זה לא. אם זה עובר, אם זה קורה לך בקלות כזה, זה לא. אתה צריך למצוא גבול, שזה גבול הרמטי, שאין שום אפשרות לצאת ממנו, שאין אפשרות, שאתה אומר, אין אפשרות בעולם, ואז לצאת ממנו. משהו כזה. בקיצור, זה התהליך הידוע. שמתחיל בלקרוא את הספר להיות אלוהים. שעד היום עוד לא קראת אותו, נכון? רואים עליך. טוב, הבנו את הנושא? עכשיו, בוא נוסיף עוד דבר. עכשיו, מהיבט מסוים, עם הדגשה לבית מסוים, מהיבט מסוים, אחת הסיבות שאני כביכול, גם אם מדגש על המילה מהיבט מסוים וכביכול נגד הדעת, זה בגלל שהם לקחו את האפשרי והפכו אותו למחויב. אם היו אומרים, תקשיב, יש עלים בשמיים, ואני אתן לך עצה. איך להתקרב אליו, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, וואלה, אחלה, סבבה. אבל אמרו לך, אתה חייב לעשות את זה, ואם לא תעשה את זה ככה וככה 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 וככה. ופה התחיל הבא, שלקחו את האפשרי, הפכו אותו למחויב. מה זה אמרו? אלוהים אמר את זה. בהנחה שהיה אלוהים ואת כל הסיפור, אלוהים אמר את זה. לא, זה בסדר, אבל השאלה איך אתה פרש את אלוהים? האם אתה פרש את אלוהים במובן של, תקשיב, הוא רק רצה לעזור לי, והוא בא בקטע של, אתה יודע, כאילו לתת לי איזה טיפ? הוא אמר, בפירוש, מה שאלת הזאת? כן. הספציפית? כן. שמעת מה עניתי לו? שמעתי, כן. מה עניתי לו? אמרת, כמו אם בחוקותיי תלכו, שזה כאילו המלצה כזאת. ושאמרת, אם בחוקותיי תלכו. אני לא אמרתי, השאלה, אם מסתכלים על המהות של הדבר, זאת השאלה. אני אומר, אם אלוהים, בהנחה של הסיפור, כמו שאמרת, בהנחה, בסדר? הוא אומר לך, מות יומת, לא תדליקו אש, וכל אלה מות יומת, יסכל, ימות, או whatever, שזה כתוב. אז כאילו, הוא אומר לך את זה בפירוש. שאלה מה ההיגיון של זה? אז זה מה שאני אומר, אתה אומר שזה כמו המלצה, שזה לא איזה מטאפורה, זה לא באמת. אתם בקושי שצים לא באמת הרגו, אני לא יודע מה. קודם כל, אתה יודע שלפי התורה, מה לפי התורה? הרגו אותם בקושי שצים? כן. אתה שקט. מה כתוב? שבקושי שצים, זה היה בכלל משל, זה לא באמת קרה.
אתה לא מכיר את זה? אתה רוצה להכיר לו את זה? מישהו יצא בשבת לקושש עצים. נתפס. אתה רוצה שאני אחפש לך בגוגל? אני מסביר לך. גם סיפור מקושש עצים, יש היבט שאומר שזה לא באמת קרה, שזה רק היה סיפור. זה לא באמת קרה. על כל התנ"ך אומרים את זה. לא, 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 על פי הפשט. כאילו גם ביהדות יש את ההיבט שאומר שמקושש עצים לא באמת קרה, וסנהדרין אף פעם לא הרגה אף אחד וכל מיני כאלה. אבל עוד פעם, השאלה היא גם איזה היבטים, כי אתה יכול להגיד שאז גם היה היבטים חברתיים שלא רלוונטיים היום, אבל בהיבטים האמוניים, בהיבטים האלה נגיד, לא צריך את זה. אבל זה מה ששאלתי מקודם, אתה אומר שאז יתבטל, כאילו. כי אם כתוב בפורש מות יומת, אז תאמר, לא, כאילו, כבר זה לא. השאלה, למה מות יומת? השאלה, למה מות יומת? למה? כי? לא יודע, רשום כל מחל זה היה מות יומת. אבל למה? אז אם אתה אומר רשום, בסדר, אז אין לנו מה לדון. אבל לדון, בוא נבדוק למה. אולי כי הוא אמר, אני לא מאמין באלוהים, ואני אומר, אין אלוהים, ואני אעשה מה אני רוצה, ואני אמרו לו, לא, אתה מות יומת. אה, אתה אומר שדברים שכאילו לא כתובים בפסוקים? אמרת קודם שכל התורה שבעל פה ניתנה להם עם הטקסט, נכון? לא, אני אומר לגבי הסיפורים, אתה אומר לי שאפילו שנתנו מצווה, נתנו עוד אחר כך ספר שמסביר את המצווה בעל פה, אז לא יכול להיות שבסיפור נתנו פירוש. אתה אמרת לי זה קודם, לא אמרת לי שליד כל פסקה יש שם עוד ספר שאמרו אותו בעל פה או 20 ספרים? יש, נכון? אתה צריך שגם בסיפור תתנו עוד הסבר בעל פה קטן. בסדר, אוקיי. בגלל זה אני אומר, כל ההנחה, כל התבססות על התורה היא לא רלוונטית. כי אתה לוקח את זה כמטאפורה, סבבה, אז כאילו... הכל מתחיל... כל ההנחה שאמרנו, בהנחה שזה קרה, בהנחה שזה... הכל מתחיל בנקודת ההתחלה. מה אתה רוצה בכלל? הכל מתחיל שם. בלי, אז אין תורה, אין זה, אז מה אתה רוצה? אז סבור, זה שאתה אומר, לרדת מהדיון הזה. לא, אני לא אמרתי לרדת. לא, אמרתי לפי מה שאתה רוצה, לפי זה תפרש את הדיון של התורה. אז זה בדיוק מה שאני אומר, שאתה עושה. כאילו, סבבה. אתה חושב שזה לא הגיוני? הגיוני, יש היגיון גם בזה. מה לא הגיוני בזה? אתה יכול לפרש, נגיד, בן אדם בא אומר לך מות יומת. כאילו, לא בן אדם, אלוהים בא אומר לך מות יומת. אתה יכול לפרש, הוא התכוון במובן המטאפורי. וזה שעכשיו מרגו את הבן אדם הזה שקושש עצים, ובגלל שבמוח חשב משהו אחר. אבל מאיפה מתחילה כל השאלה מלכתחילה? הרי לכאורה, אם הכל היה כפשוטו, אז אנשים היו עושים את זה, היה להם טוב, ולא היו שואלים שאלות מלכתחילה. הרי מאיפה באה כל השאלה? מזה שהם עשו את זה כפשוטו, וזה לא עבד להם. אם היו עושים את זה כפשוטו, והכל אחרי החיים היו נפלאים, לא הייתה שאלה. זה פירוש אחד. מה אתה חושב? שאפר שזה גם בדרכים אחרות. שאפר שזה לא רק עכשיו. תקשיב, יש ספר קוראים לו תנ"ך. אתה עכשיו קורא אותו, אתה מבין אותו בצורה מסוימת. כפשוטו נניח. אם אתה מקיים אותו וטוב לך, אז מה השאלה? אין שאלה מלכתחילה. מאיפה מתחילה השאלה? שאתה לוקח אותו כפשוטו, אתה מקיים, ולא טוב לך עדיין, משהו חסר לך. אתה מרגיש שיש תשובות, אתה מרגיש פה, מרגיש שם. ועל זה, ועל זה אנחנו צריכים להתחיל למצוא פירושים נוספים. לא... אתה לקחת את זה עכשיו למקום מסוים שכאילו זה מה שאני קורא. לא, לא, זה משנה, למה, לא, השאלה היא... אני לא דיברתי על זה בכלל. אני לא דיברתי על זה בכלל. אתה אמרת שאת הכל אפשר לפרש לא כפשוטו, נכון? כן, אפשר לפרש לא כפשוטו, אפשר כפשוטו. כאילו כמו שאתה עשית עכשיו. לא, אבל אני מסביר למה אי אפשר כפשוטו. אי אפשר לפרש כפשוטו? כן, למה אי אפשר לקחת את הדברים כפשוטם? למה? כי אם אתה לוקח אותם כפשוטם, הם בטוח לא רלוונטיים, כי עובדה כשאתה עושה אותם לא טוב לך בשורה התחתונה. למי זה טוב? לזה שעושה אותם. למה? זה שקושש עצים, היה לו טוב, פשוט הרגו אותו. לא, עזוב את הקושש עצים, אתה עכשיו, אתה. למה לעזוב? קושש עצים בא, היה לו טוב, אז קושש עצים, הרגו אותו. אין בעיה, הוא גם לא בא לפה. אני מדבר עליך עכשיו. אתה... אני לא קשור לזה בכלל. אני מדבר איתך על הדיון לכשעצמו. תקשיב, אם בן אדם טוב לו, בגדול, הוא לא שואל שאלות. רגע, תעצור, רגע, תעצור. מה? אני מסכים איתך, אבל זה קשור לדיון. אני אסביר לך. אם אני... אני אישית, הייתי לוקח את החומש, הייתי קורא אותו, מבין אותו כפשוטו. יש אלוהים, והוא נתן את התורה, והוא ביקש ממני לעשות, ואם אני לא אעשה מות יומת. והייתי עושה את זה, והייתי מרגיש שאחלה לי בחיים. לא הייתם מדברים, לא היינו נמצאים פה בכלל. איך הכל התחיל? מזה שלימדו אותנו בבית ספר משהו מסוים, ועשינו, וראינו שזה לא עשה לנו כל כך טוב, ואז אני צריך לחפש פתרונות נוספים. תבין, אז עכשיו, אז אני יכול להגיד לך, תקשיב, הספר הזה זה קשקוש, הוא לא רלוונטי, ואני יכול לדון אותו לקו זכות ולהגיד לך, תראה, הם לא התכוונו, הם פה, הם שם. נכון. אבל זה שזה לא נתן את השורה התחתונה, שזה לא עשה לך טוב בחיים, זה ברור. כאילו, זה אין פה ספק. בגלל זה גם בגלל זה מוציאה את ה... מוסיפה, משדרגת את עצמה. נכון, נכון. לא, רגע, רגע, לא, אבל תקשיב. אם אלוהים נותן לי ספר, הבן אדם מקיים אותו, ובסוף לא טוב לו בחיים, בבטם ליין הוא קם בבוקר מבואס. אז הוא רוצה לא להיות מבואס, נכון? כן.
אז הוא מתחיל לחפש פתרונות, יש לו שתי אלטרנטיבות, אותו להגיד לו, תקשיב, כנראה הספר הזה לא מאלוהים, כי אם אני אמן אותו לספר, כנראה שהייתי עושה והיה עובד לי, או להגיד, תראה, זה מאלוהים וכנראה לא הבנתי אותו נכון. מה אתה מעדיף שניקח איזה פירוש? תבחר אתה. אז זה מה שאמרתי, זה מה שאני עושה, אני אין לי בעיה להגיד שזה לא נכון וזהו, אני רק מנסה להגיד, בוא נניח שזה נכון, אתה יודע שאני יכול להגיד, זה לא נכון ולגמור את הדיון. מחויב יותר שאתה רוצה להיות מאושר, ומחויב יותר שאתה לא מאושר גם אם אתה שומר את המצוות. עכשיו בוא נראה מה עושים עם המצוות. האם נגיד שהן לא רלוונטיות, או נגיד שהן רלוונטיות וננסה לפרש אותן בצורה אחרת. אבל אני מזכיר לך כל מה שאמרתי. אתה הבנת מה אמרתי בסוף? כן. מה אמרתי בסוף? אני מסורק קצת. אז מה יותר בטוח, שאלוהים נתן את התורה או שאתה רוצה להיות מאושר? שאתה רוצה להיות מאושר, נכון. יפה, מה יותר בטוח? שאתה רוצה להיות מאושר ושגם אתה עושה את המצוות הלא מאושר או שאלוהים נתן את התורה? מה יותר בטוח? מה יותר בטוח? שאתה רוצה להיות מאושר ושגם אם אתה עושה מצוות הלא מאושר או שאלוהים נתן את התורה ואתה צריך לעשות את המצוות? מה יותר בטוח? הראשון. הראשון, נכון. אז אם אתה בטוח שאתה רוצה להיות מאושר ואתה בטוח שגם אם אתה עושה את המצוות כפשוטם אתה לא מאושר, אז האלטרנטיבות שלנו, או להגיד התורה לא רלוונטית לגמרי, או להגיד היא רלוונטית, בוא ננסה להבין אותה אחרת. אז אני מנסה לעקם את זה כדי לדון אותה לקו זכות, או שתגיד, זה לא רלוונטי. אני מסכים, אני אמרתי, אני חזרת למה שאתה אומר, מה שאמרת, אפשר לפרש כל דבר בכל צורה שהיא. אבל למה זה לא לגיטימי? למה זה לא לגיטימי? לגיטימי, אני לא אומר זה לגיטימי, אני לא אומר זה לגיטימי לגמרי. אבל מה, מי שרוצה תשובה מוחלטת, אוקיי? נגיד יש אמת מוחלטת. מי שרוצה תשובה מוחלטת עושה משהו אחר. אוקיי. מי שרוצה תשובה מוחלטת. אז ברגע שאלוהים מתגלה אליו בשמיים ואומר לו, אני אלוהיך, הוא שואל אותו, מי אמר שאתה אלוהים? אולי יש עוד אחד? תבין, את זה הם לא עשו. הוא אומר לו, ואיך אני יודע שהבנתי אותך נכון? את זה הם לא עשו. תגיד לי, ומי אמר שאתה מתכוון למה שאתה אומר? אולי אתה מנסה לרמות אותי? את זה הם לא שאלו. תבין, את השאלות הבסיסיות הם לא שאלו. עכשיו נמשיך את הסיפור. אבל מה עם הבסיס? אומרים, מתגלה אלינו מישהו בשם אלוהים. אתם ביררתם? היה אחד, היה בהר, אמר, אני רוצה לראות אותו. אמר, אתה לא יכול לראות אותי. אז מה עשינו פה? איפה פה הסיפור? אני מסכים, אני רק, יש לי שאלה, אם נגיד, עכשיו אתה נגיד בדור שלהם, כן, אני בדור שוכחות. אז לא בדור שלהם, עכשיו, נגיד אתה רואה איזה נס, אתה רואה... אני עם השכל של עכשיו ועם השכל של לפני של עכשיו. של עכשיו מה אכפת לי שיש נס? מה זה נס בכלל? ראיתי משהו שאני לא מבין אותו, זה הכל. אוקיי. סתם מים רגילים. מה זה נס? משהו שאתה לא מבין אותו, לא? כן. יש הרבה דברים שאני רואה ואני לא מבין, וזה לא גורם לי לשום תופעות. לא, אבל זה משהו שהוא, נגיד למשל, אתה רואה, עכשיו אתה רואה את הבניין אב באוויר. אב באוויר, באמצע הופך לתרנגול. אז או שאני הזוי, או שחוקי הפיזיקה השתנו. זה האלטרנטיבות. אוקיי. מה האלטרנטיבה? או שאני לא רואה טוב, או שמשהו בחוקי הפיזיקה השתנה. אז אין אפשרות שיש אמת מוחלטת כלשהי? שאתה פשוט לא הגעת אליה? כרגע? כן. אני לא אכפת לי יש אמת מוחלטת או לא, מה זה עניין שלי בכלל? הבנתי. אתה מחפש את האמת המוחלטת? תחפש אותה, אני לא מחפש אותה, אני לא יודע, אני אין לי בעיה עם עצמי, טוב לי פיקס. כמו תבוא לחתול, תגיד לו, תגיד, אתה בטוח שזה? אומר לך, לא יודע מה אתה רוצה, תמשיך הלאה. אבל מה אתה שואל בזה עכשיו? לא הבנתי. לא, שאלתי כאילו... אבל נניח שעכשיו היה מתגלה אלוהים, נגיד שהיה מתגלה לך אלוהים, אומר לך, אני אלוהים שעוזזתי את הבניין באוויר, נניח. אז מה, אז אם אתה מחפש את האמת, השאר מאמין, אומר, כן, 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 אחר, אתה אלוהים, או שאתה מתחיל לתחקר אותו רגע, תגיד לי, אז אם אתה אלוהים, אז למה אתה עושה את זה? אז למה בראת את העולם? אבל אם אין לך רצון, אז איך עשית? עד שאתה לא מקבל תשובות מפורטות לכל הסיפור, אתה אומר, למה שאני אמין לו? אולי הוא... נכון. והאם אתה מכיר ביהדות שחקרו את זה? מישהו חקר את זה, מישהו בדק את זה, או כתוב בסעיף, אסור לשאול את זה, אסור לשאול את זה, אסור לשאול את זה, עם הרבה סימני הדגשה, ומי שישאל את זה, אוהב עבור מה נעשה לו. אני שואל לך את האמת. יש ביהדות כמה ספרים? כמה ספרים יש ביהדות? לא, ביהדות, בגדול. אלפים? מאות אלפים. מאות אלפים? לא, מיליונים. יפה, מתוך כל המיליונים האלה של הספרים. כמה ספרים עוסקים בלשאול, תגיד לי, אם הוא כל יכול, למה הוא לא עשה שיהיה רק טוב? או איך יכול להיות שהיה חסר לו משהו? כמה ספרים עוסקים בנושאים האלה? בודדים, אפשר לספור אותם על שלוש ידיים נגיד, משהו כזה. ובדרך כלל ברוב הספרים האלה כתוב גם כן, אבל אסור לשאול בזה יותר מדי, כי זה מעל הבנתנו. יש לך תיאוריה שלמה, שהיא נכנת מבוססת, מושתתת וזה וזה וזה.
אבל מה שקרה, שכחו לשים בטון או את הברזלים במרפסת, אתה מבין? נכון, כי גם הם או שהם פחדו, או שהם לא ידעו איך להגיע להם את המוחלטת. לא, הם לא חיפשו, אל תדון אותם לקו זכות יותר מדי. הם כל כך היו בטוחים שהם ראו את אלוהים, שהמיים אחרי שהם לא ראו אותם, פרסו עגל, אתה מבין? כן, לא, משהו לא חשוד בסיפור. אבל השאלות המהותיות לא נשאלו מעולם. השאלות המהותיות, אם אלוהים הוא כל יכול והוא טוב, למה שאולי שכניס אותך לגן עדן, לא נשאל. השאלות המהותיות, אם הכל מאלוהים, אז איך יש לנו בחירה חופשית? מעולם זה לא נשאל. אמרו שזה לא מבינים את זה, ומתישהו נבין את זה. מפחדים לשאול את זה. השאלות הבסיסיות, מעולם לא נשאלו. אבי מתן, נגיד, היית משה רבנו, וכל עם ישראל משתחווה לך. מה היית מעדיף? לעודד אותם, תבואו, תשאלו, ותראו שאולי הם כולנו טועים, או תאמינו, ומי שלא, נחסל אותו, ויבלע אותו אדמה, ויקיע אותו עד עבר. מה אתה היית מעדיף? לא אתה אישית, אה? אני אישית. לא, בן אדם רגיל, בדרך כלל, מה מעדיף? למה שישאלו? עזוב, יש לו כבר כבוד, יש לו מעמד. למה הוא צריך שישאלו? למה אתה חושב שהוא אמר להם, לא ראיתי את אלוהים, רציתי לראות אותו, והוא אמר לי שאי אפשר? כי הוא לא רצה לחסוך שאלות. תגידו לו, דבר איתו, תשאל אותו, אי אפשר. למה? כי אם אפשר, אז אנחנו רוצים אינפורמציה. למה? דבר, דבר. לא, אני אומר כאילו, אם בהנחה עוד פעם שהסיפור קרה וכל זה, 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 אנחנו רוצים לסיפור. נכון, הכל בהנחה שקרה. אז הם אמרו לו גם כאילו, אנחנו לא רוצים לדבר איתו, אנחנו מפחדים וזה, נדבר אתה איתו. בהר סיני. נו, מישהו שמחפש את האמת אומר, עזוב, אני אשלח אותך לדבר אתה איתו, מה זה אין דבר? אני רוצה לי לבדוק. מה קרה שם? מה? אני חושב שואל, מה היה שם? אז תגיד לי, אם עכשיו אומרים לך, יש 600 אלף עדים, 6 מיליון עדים. אבל מה שמסופר על העדים האלה, שכשמישהו עשה את הפעולה, אמרו, לא, אנחנו מעדיפים שאתה תלך תספר לנו מה קרה. אז איזה עדים אלה? זה עדים שהם העדים שהם לא בדקו. אני לא, לפי הסיפור, מה ההיגיון פה? זה עדים מומחים. מה ההיגיון שלהם? כן. הם היו במדבר, הם רצו איזה דרך חיים, הם רצו שיטת לדעת מה לעשות בבוקר. אלה, יש להם יום פנוי, הם לא עובדים, לא זה, לא שם, רוצים משהו לעשות. אמרו, טוב, תגיד לנו מה לעשות. אמרו להם, תחפשו את האמת. אמרו לנו, כוח, תגיד לנו אתה. זה, תעשו. וזהו, עשו. זאת אומרת, זה הפירוש שלך של הפסוקים האלה? לא, אתה שאלת אותי מה קרה. אנשים צריכים דרך בחיים, לא? לא, אני מדבר על זה שפחדו לדבר עם אלוהים. אמרו לדבר אתה איתו, אנחנו מפחדים להתקרב. אז מה זה בפירוש שלך? שהם פחדו לבדוק את האמת, זה הכל. זה עדים שבעדות עצמה כתוב שהם פחדו לבדוק את האמת. כתוב, פחדו לבדוק את האמת. וגם המנהיג שלהם אמר, אני מפחד לראות את אלוהים שאני לא אמות. זה נראה רציני כאילו. אם בן אדם מחפש את האמת, אולי הוא אומר, אני מוכן למות, בכל מקרה. עובדתית, הוא היה מוכן למות? לא. לא. אז למה שאני אסמוך עליו? ונניח שזה, אבל למה כל הסיפור פה יש בו בעיות? מישהו פעם אמר לאלוהים, תוכיח שאתה בראת את העולם? אולי הוא לא בראת עולם, אולי העולם קם הרבה מאוד זמן, והוא רק איזה כוח כזה שנמצא ביקום ומתחזה שהוא שולט באנשים. מישהו אמר לו, אני רוצה הוכחות שאתה גם בראת את העולם? הוכחות? זה שאתה שולט בטבע, זה לא אומר שיש בחלקים מסוימים של הטבע, זה לא אומר שברא את העולם. יש עדים שהוא ברא את העולם? נניח שזה קרה, יש עדים שהוא ברא את העולם? יש עדים. עכשיו תגיד לי שיש עדים, נגיד אדם הראשון, נניח. אולי נגיד יש חוצנים בזה, והם הצניחו לפה שני זוג, ואז הוא לא רצה לספר שגרשו אותו משם, אמר לא, אני אדם הראשון, אני פגשתי את אלוהים, הוא ברא אותי בסיפור. יכול להיות? יש לך, זה יכול להיות? שמה יכול להיות? הכל יכול להיות. לא, לא ככל יכול להיות, מסביר הסבר הגיוני. נכון, זה אני אומר את זה שכל... אז למה להאמין לזה? כאילו, איפה הוכחות שהוא ברא את העולם? למה, כי הוא אמר להם? אבל תשובה, זה לא יכול לקבל הוכחה. לא. אתה לא יכול לקבל הוכחה לזה. אני לא יכול. אתה, אני לא יודע. אפשר להוכיח בשכל, שיביא לי הוכחה מתמטית. אני רוצה הוכחה. לדוגמה, לא יכול להיות שדבר נהיה מעצמו, ולכן אם ככה וככה, אז ככה וככה, שיביא הוכחות. אבל אתה יכול גם לסתור את זה. נכון, ולכן אין הוכחות. אתה שמעת. אז אם אין הוכחות, אז אני יותר בטוח שאני רוצה לנסוע להם, מאשר להקשיב למישהו שאין הוכחות, זה הכל. מה מסובך בזה? נכון, בגלל זה. בגלל זה אני אומר שבאופן יחסי, אתה מסתכל על דרך באופן יחסי, נכון, אין הוכחות. אפשר להסתכל על זה אבל אחרת? מה יותר בטוח? אז אני שואל לך, מה אתה חושב? אני מחפש ומה אתה חושב? לדבר מה? מה זאת אומרת אתה מחפש את האמת המוחלטת? לא הבנתי עכשיו. מה אתה בא לומר? אני רוצה למצוא את האמת המוחלטת. מה האמת? אם תורם שמשה רבנו לא הגיע לזה, אני רוצה... תראה, אז אני אגיד לך משהו, אז אני אגיד לך משהו. אם אתה מחפש את האמת המוחלטת, אתה צריך לנסות לבדוק את העובדות, לבדוק את הטענות, בלי קשר לעובדות.
מה זאת אומרת? נגיד שאומרים לך, יש אלוהים. אתה צריך לבדוק בשכל שלך, בוא נתחיל מהשכל, כי אין לך משהו אחר. אתה אומר, בוא נבדוק בשכל, האם יש אלוהים, אין אלוהים, בלי קשר, בלי קשר לסיפור. כאילו, לא יצויר שהחושים תיאטרו בי, והסיפור לא קרה מעולם. לא יצויר שאתה בתוך חלום, וכל מה שקורה פה זה בכלל חלום. אתה צריך למצוא הוכחה מוחלטת שזה באמת יש, יש אלוהים, מצד השכל. אתה מבין? כאילו, תלך קודם כל, אתה לא יכול לבדוק משהו בלי שכל, כן? כי בלי שכל, כאילו, אין מה לדבר, בסדר? בוא נלך על השכל. אומר, יכול להיות שכל מתן תורה בכלל, יכול להיות שקטע עכשיו, אנחנו בתוך חלום שלך, וכל הסיפור הזה על מתן תורה וזה וזה, זה בכלל חלק מהחלום שלך. יכול להיות. יכול להיות שגם אם אתה עכשיו במוען איך רואה את מתן תורה, בכלל החושים התעתיים בך וזה לא קורה, יכול להיות שרק כך אתה שמח הזיה, ואתה פתאום שומע קולות, רואה דברים וזה, מישהו סימם אותם. יכול להיות. אתה ראית פעם את גרגמל שזורק מהאוויר משהו על הדרדסים והוא מחשף את כולם? אולי מישהו עבר בשמיים, פיזר אבקה וכולם נשמו את האבקה הזאת ואז הוא עושה להם הזיות. יכול להיות, יכול להוכיח שלא. לא יכול לדעת. לכן, כדי לסמוך על משהו, אתה צריך להגיד רגע, בוא נניח שאני מתעלם ממה שראיתי, מתעלם ממה ששמעת, רוצה לבדוק אובייקטיבית. האם יש אלוהים או אין אלוהים? אז אתה בודק את זה מהשכל. ותראה, למה תגיע? כאילו, בלי להסתמך על החושים ומה היה וסיפור. יש מישהו שסיפר לי, שמישהו סיפר לו, שמישהו סיפר לו שהוא ראה ושזה ושזה. בואו נלך עם ההיגיון. אז תבדוק בהיגיון ותראה למה אתה תגיע. ואם אתה תגיע למסקנות מסוימות, אתה תהיה בטוח בהם יותר מאשר אם היא קפצה מולך מפלצת ואמרו לך אני אלוהים. אתה הבנת? מה הבנת? אתה אומר, לדעתך, אולי לגיד את הסיפור בצורה אובייקטיבית. את מסקנות הסיפור. טוב, את המסקנות, בסדר. את המסקנות שנובעות מהסיפור, לבדוק אותם. לבדוק אותם בלי קשר לדברים אחרים ששמעת או שחשבת או שאמרו לך, או רק בצורה לוגית, כאילו עם השכל. כן, כי אם זה יהיה מוכח בשכל, אז וואלה, לא צריך את הסיפור, זה מוכח. מי מוכח שלא, אז גם לא צריך את הסיפור. ואני טוען שאם אתה תעשה את זה בשכל עד הסוף, אתה פתאום תגיע לפרספקטיבה שהיא מחוץ לשכל, ואז בכלל יצאת מהלופ הזה. זה מה שאני אומר, זה מה שהתכוונתי גם מקודם, באמת המוחלטת. כן, אבל אתה צריך להתחיל בשכל. בשכל יש לך את כל ההוכחות שיש אליהם, את כל ההוכחות שאין אליהם, אתה יודע כבר את כל ההוכחות, את כל הראיות, את כל הנימוקים, את כל הטענות, יש לך את כל הדברים. יפה, תתחיל בשכל, ותראה בסוף שהשכל ימצא את עצמו, זה